שלום לכם, בוקר טוב. אנחנו נתחיל. אז בוקר טוב, נעים מאוד. אני דוקטור מור מוסקוביץ', אני מנהלת את השירות לגידולי ריאה במרכז דוידוף, מרכז הסרטן דוידוף, בבית החולים בלינסון, קמפוס רבין. והיום אנחנו נדבר על סרטן ריאה. נמצא איתנו כאן, נמצאים איתנו כאן כל הצוות הנהדר שלנו לגידולי ריאה, הרופאים, האחות, העובדת הסוציאלית, ואני שמחה מאוד שהצטרפתם. יש לנו היום תוכנית מגוונת שמדברת גם על סרטן ריאות מוקדם, גם על מחלה יותר מתקדמת, כולל הטיפולים האימונותרפיים, הטיפולים מכווני המטרה, טיפולי הקרינה. אנחנו נדבר גם על תופעות לוואי וגם על הנושא של זכויות וחוסן בזמן המחלה. הנושא הזה לדעתי הכי חשוב, במיוחד בימים כאלה. אנחנו נמצאים בתקופת מלחמה, בימים לא רגילים, תקופה של לצערי הרבה מאוד חדשות רעות, הרבה מאוד מתח והרבה מאוד לחץ, גם מהכיוון המדיני ביטחוני, שזה מצטרף למאבק שאתם נמצאים בו במהלך המחלה. ואנחנו קצת נדבר על איך להתמודד עם השילוב הזה. בינתיים אני רוצה כמובן לאחל החלמה מהירה לכל הפצועים, שכל חיילינו ישובו בשלום, שהחטופים ישובו בשלום. וגם אנחנו עם המלחמה שלנו, לזכור שגם הסרטן הוא סוג של מלחמה, הוא בעצם דרך שצריך לעבור, וגם במהלך המלחמה אנחנו מנסים ככל האפשר להתאים את הטיפול למצב. אז אנחנו כן ממשיכים כרגיל את כל הטיפולים שניתנים, כולל הטיפולים התרופתיים, המחקרים שאנחנו עושים. אנחנו משתדלים לצמצם את ההגעות והנסיעות ככל שניתן, וחלק מהדברים יכולים לעשות בטלפון, אבל הדברים שלא כן חשוב שימשיכו עם כל הקושי לעשות, כולל המהלך של הטיפולים. אז אנחנו כאן נעביר שורה של הרצאות, ובסוף נהיה כולנו יחד ונענה על השאלות שלכם. אז השאלות יהיו בסוף. אז אנחנו נתחיל עם ההרצאה הראשונה של דוקטור עופר רותם, שהוא רופא בכיר במרפאת גידולי בית החזה ומנהל כלל המרפאות במרכז דוידוף, והוא ידבר איתנו על חידושים בטיפול בסרטן ריאה מוקדם. אוקיי, תודה רבה. מה נחכה לזה שעה? אוקיי, הנה הלאה. אז בוקר טוב. אז כמו שדוקטור מוסקוביץ' אמרה, אני דוקטור עופר רותם, אני רופא בכיר בשירות לגידולי בית החזה בבלינסון, ואני אדבר היום על חידושים בטיפול בסרטן ריאה מוקדם. אז ככה, אז כדי שיהיה לנו איזושהי מסגרת על מה בעצם אני הולך לדבר, אז סרטן ריאה בגדול, אנחנו מחלקים את זה לשתי מחלות שונות לחלוטין. יש לנו סרטן ריאה מסוג תאים קטנים, וסרטן ריאה מסוג תאים לא קטנים, שנקרא נונסל לנג קרצינומה, שעל זה אני אדבר היום. ואני אדבר על סרטן ריאה מסוג תאים לא קטנים במחלה מקומית נתיחה.
מחלה שאנחנו יכולים להוציא אותה עם ניתוח. וכמו כל סרטן, לא משנה באיזה שלב, כדי להחליט איזה טיפול אנחנו נותנים, או איזה סל של טיפולים, אנחנו צריכים לקחת את המאפיינים האישיים של כל מטופל, מחלות רקע, מצב כללי, והיום אנחנו לוקחים בחשבון גם פרופיל מולקולרי, זה משהו שעד לפני כמה שנים לקחת, אז ככה, אז מבחינת מספר מטופלים, היום עדיין רוב המטופלים עם סרטן ריאה לצערנו מתגלים בשלב מתקדם יותר של המחלה, שלב לא נתיח או גורתי. כולנו תקווה שהמספרים שאנחנו רואים פה ישתנו לטובה במהלך השנים הקרובות ונגלה יותר ויותר מטופלים עם מחלה מקומית, שזה אומר יותר ויותר מטופלים שאנחנו יכולים לרפא מהמחלה. כן חשוב לציין בהקשר הזה תוכנית סקר למעשנים שהתחילה בכל הקופות של ביצוע סיטי חזה בעוצמה נמוכה. זה לא נושא ההרצאה הזאת, אבל זה בהחלט מומלץ לאנשים ברמת סיכון, זאת אומרת מעשנים כבדים, לברר, לבדוק עם רופאי המשפחה, האם הם מתאימים לתוכנית, כי אבחון של סרטן ריאה בשלב מוקדם, אנחנו באמת עדיין מדברים על ריפוי, ובשלבים יותר מאוחרים אנחנו מדברים על סטאפ אחר לגמרי של הטיפולים. אז איזה סוגי הטיפולים יש לנו? אז יש לנו את הטיפולים הכימותרפיים, הטיפולים הוותיקים, המוכרים, שזה בעצם איזשהו סל של טיפולים שעובד בכללי נגד כל התאים בגוף, הם פועלים יותר טוב נגד תאים שמתחלקים מהר, שזה בעיקרון התאים הסרטניים ולכן משתמשים בזה. ובשנים האחרונות יש לנו גם טיפולים ביולוגיים ואימונותרפיים. טיפולים ביולוגיים מתאימים בעיקר למטופלים ספציפיים, שיש להם איזשהו שינוי גנטי בגידול, לא במטופל עצמו, שיכול להתאים לטיפול ביולוגי. וטיפול אימונותרפי בגדול מתאים כמעט לכל המטופלים, זה משהו שמחזק את מערכת החיסון נגד הגידול. אז מה אנחנו בעצם עושים היום כשמגיע אלינו מישהו עם סרטן ריאה מסוג תאים לא קטנים, עם מחלה נתיחה? אז בתור התחלה, להבדיל משנים קודמות שהיה מקובל בחלק מהמקרים, להתחיל קודם כל מניתוח ורק אז להגיע לאונקולוג, היום מאוד מאוד חשוב שההחלטה איך לטפל תילקח עוד לפני שבכלל מגיעים לשולחן הניתוחים. זאת החלטה שאנחנו לוקחים בדרך כלל במה שנקרא דיון צוות רב תחומי, זאת אומרת, זה כולל גם את המנתחים, אבל גם רופאי דימות ואיזוטופים, רופאי ריאות, פתולוגים, וגם אותנו, את האונקולוגים. ככלל אצבע, גידולים קטנים מאוד, שזה אומר פחות מ-4 סנטימטר, אנחנו עדיין נוטים להתחיל מניתוח, אבל שאר הגידולים, פה זה כבר קצת יותר מורכב, ולכן יש חשיבות לדיונים לפני שאנחנו בעצם מתחילים את הטיפול. עכשיו, למה זה בעצם חשוב? בגלל כל החידושים שיש לנו בטיפולים שאנחנו יכולים לתת למחלה נתיחה. עד לא מזמן, כמו שאמרתי בהתחלה, הטיפול הסטנדרטי היה טיפול כימותרפי, שיכולנו לתת אותו לפני הניתוח, אחרי הניתוח, זה פחות היה משנה. וזה היה אותו טיפול, 4 טיפולים של משלב כימותרפי שמבוסס על פלטינום, קרבופלטין או ציספלטין, בתוספת כימותרפיה נוספת, וכמו שאמרתי, היה אפשר לתת את זה לפני או אחרי הניתוח. בשנים האחרונות, טיפולים ביולוגיים ואימונותרפיים, שהראו כבר יעילות במחלתית, הפכו גם לחלק מהפרדיגמה הטיפולית במחלה מקומית, אחרי שמחקרים הוכיחו שגם בשלבים האלה הם משפרים את היעילות ו... לא במעט אפילו. אז מה אנחנו יודעים על אימונותרפיה במחלה נתיחה? אז אנחנו יודעים שאימונותרפיה, נכון להיום, אנחנו יכולים לתת לפני הניתוח, אבל אנחנו יכולים לתת גם אחרי הניתוח. אנחנו נותנים את זה ברוב המקרים, כמעט כולם, בשילוב עם טיפול כימותרפי, ואנחנו נותנים את זה למטופלים שיש להם גידול שהוא מעל 4 סנטימטר, או גידול שמערב בלוטות, או גידול שחודר לבית החזה.
כן צריך לדעת שיש הבדלים בין הטיפולים השונים, האימונותרפיים שיש בסל, ומשך הטיפול יכול להיות בין 6 שבועות, במידה ואנחנו עושים את זה טיפול לפני הניתוח, או זה יכול להגיע אפילו לשנה, במידה ואנחנו נותנים טיפול לאחר הניתוח. מבחינת טיפולים ביולוגיים, אז כמו שאמרנו בהתחלה, טיפולים ביולוגיים מתאימים רק לחלק מהמטופלים, וזה מטופלים שיש להם מוטציה ספציפית שמתאימה לטיפול ביולוגי ספציפי. נכון להיום, מה שיש לנו בסל, זו תרופה שקוראים לה תגריסו, שכבר הרבה שנים אנחנו נותנים אותה למחלה גרורתית עם מוטציית EGFR, היום אנחנו יודעים שגם במחלה מקומית עם מוטציית EGFR, התרופה הזו בהחלט משפרת תוצאות, ושיפור תוצאות במחלה מקומית, הכוונה היא קודם כל להוריד את הסיכוי לחזרת מחלה, אבל גם הארכת חיים. בחלק מהתרופות, זה אחת התרופות שהשיגה את זה. הטיפול בטיפולים הביולוגיים, לדוגמה תגריסו, הוא בדרך כלל ארוך יותר מהטיפולים האימונותרפיים, זה ניתן בדרך כלל לכמה שנים, לדוגמה תגריסו ניתן 3 שנים, ונוקנים אותו אחרי הטיפול הכימותרפי, או אם מטופל לא מקבל טיפול כימותרפי, אז ישר אחרי הניתוח. אז איך אנחנו מחליטים בעצם איזה טיפולים לתת ומתי? מה אנחנו עושים בדיון הרב צוותי הזה שדיברנו עליו בהתחלה? אז כדי להחליט מה לטפל, אנחנו צריכים לעשות היום בעצם פרופיל מולקולרי על הביופסיה. זה משהו שאנחנו כבר שנים עושים למחלה גרורתית, ובעצם החידושים של השנים האחרונות זה שגם במחלה מקומית, הפרופיל המולקולרי מאוד משפיע על איך אנחנו מטפלים. אז אם אנחנו רואים שיש למישהי איזושהי מוטציה גנטית, במקרה הזה EGFR, זה מה שיש לנו בסל, אז אנחנו בדרך כלל מתחילים בניתוח, ולאחר מכן נותנים טיפול כימותרפי ותגריסו, רק תגריסו, ואם אין למטופל איזושהי מוטציה, אז בעצם מה שקובע לנו את הטיפול זה רמת ה-PD-L1. כרגע בסל יש לנו טיפולים אימונותרפיים, יש לנו בעצם 2 טיפולים. יש טיפול אימונותרפי שאפשר לתת אותו לפני הניתוח, שאת זה אפשר לתת לכולם, ויש טיפול אימונותרפי שאפשר לתת אותו אחרי הניתוח, ואותו אפשר לתת רק למי שיש PD-L1, שזה בדיקה שבכלל יכול להגיב לאימונותרפיה, או כמה גידול יותר נכון מגיב לאימונותרפיה. מי שיש לו PD-L1 גבוה, מעל 50%, יכול לקבל טיפול אימונותרפי אחרי הניתוח. מכיוון ששני הטיפולים, בין אם לפני ובין אם אחרי, אנחנו לא יודעים נכון להיום איזה טיפול יותר טוב, האם עדיף לתת לפני, האם עדיף לתת אחרי, האם בכלל לפני וגם אחרי תכף, כמו שנראה, אבל אנחנו כן יודעים שאנחנו מאוד מאוד רוצים לתת טיפול אימונותרפי, ולכן הבדיקות שאנחנו עושים על הביופסיה לפני הניתוח, עוזרות לנו להחליט. לדוגמה, אם יש למישהו PD-L1 נמוך, ואנחנו רוצים שהוא יקבל טיפול אימונותרפי, אנחנו יודעים שהוא צריך לקבל את הטיפול לפני הניתוח. אם יש למישהו PD-L1 מעל 50%, אנחנו יודעים שבעצם כל האופציות פתוחות, ואנחנו יכולים לתת לו טיפול לפני, או לנתח ולתת טיפול אחרי. אז אם נסכם את סך הטיפולים שיש לנו כרגע, ואיפה אנחנו עומדים, כימותרפיה זה עדיין הבסיס לרוב המוחלט של המטופלים עם סרטן ריאה נתיח, מעל גודל מסוים, בדרך כלל מעל 4 סנטימטר. אימונותרפיה, אנחנו נותנים למטופלים שאין להם איזושהי מוטציה שמתאימה לטיפול ביולוגי ספציפי, אנחנו יכולים לתת את זה לכל המטופלים לפני הניתוח, ולחלק מהמטופלים אפשר לתת אחרי הניתוח. לכן חשוב, שוב, לעשות את הבור המולקולרי הזה לפני שעושים ניתוח. וטיפולים ביולוגיים, נכון להיום אנחנו נותנים את זה לאחר הניתוח, רק למטופלים מתאימים, זאת אומרת מטופל שבגידול שלו מצאנו איזושהי מוטציה. מה לגבי העתיד? אז כולנו תקווה שעוד ועוד תרופות ביולוגיות ייכנסו לסל, ונוכל לתת למטופלים השונים טיפולים, מה שנקרא מותאמים אישית, בהתאם למוטציות שנמצא. ומבחינת הטיפולים האימונותרפיים, אנחנו גם מקווים שתרופות נוספות
ייכנסו לסל, ושיהיה לנו עוד אופציות טיפוליות, שנוכל לתת לפני ניתוח, אחרי ניתוח, יש גם מחקרים שכבר נותנים טיפול גם לפני וגם אחרי, זה תחום שהוא כל הזמן מתחדש ויוצאים מחקרים חדשים, ואנחנו כולנו מקווים שהארסנל הטיפולי שלנו רק ילך ויגדל, כמו שראינו בשנים הקודמות במחלה גרורתית. וזהו, נעביר את ההרצאה חזרה לדוקטור מוסקוביץ'. שלום שוב, אנחנו, תודה לדוקטור רותם על הרצאה מצוינת בתחום שהוא בעצם התחום הכי חדש וחם היום בסרטן ריאה, התחום של הטיפול במחלה המוקדמת שסוף סוף זוכה להתייחסות אחרי הרבה שנים שלא היו דברים חדשים, ואנחנו נעבור עכשיו למחלה שהיא מחלה מתקדמת, ותדבר איתנו דוקטור יקטרינה חנוביץ', שהיא רופאה בכירה בשירות לגידולי ריאה, והיא תדבר על עדכונים בטיפולים ממוקדי המטרה, טיפולים הביולוגיים ממוקדי המטרה בסרטן ריאה. בבקשה דוקטור חנוביץ'. בוקר טוב לכולם. סליחה על הבעיות טכניות קצת. כן, כמו דוקטור מושקוביץ' אמרה, אני דוקטור חנוביץ', והנושא שאני היום אעביר זה הטיפולים ממוקדי מטרה בסרטן הריאה. אז מה ששמעתם בהרצאה הקודמת, כן, אנחנו מחלקים סרטן ריאה לשני הסוגים, של הסרטן ריאה תאים לא קטנים והסרטן ריאה תאים קטנים. אנחנו מדברים היום רק על הסרטן ריאה תאים לא קטנים, כמו שקשור לכל הטיפולים. אז נתחיל ממחלה מפושטת או גרורתית, זה כמו ששמענו, הסרטן ריאה לצערי, הרבה מקרים מגלה בשלב מתקדם, ולא תמיד ניתן לתת טיפול מקומי, כמו שהמקומי זה הניתוח. וברגע שהמחלה לא ניתנת לטיפול מקומי, יש צורך בטיפולים שיכולים ליפול בכל אתרי מחלה, בכל הגוף. אז איזה טיפולים נכון להיום יש בארסנל שלנו בטיפול של סרטן ריאה, זה כבר שמעתם, כן? זה אותם טיפולים שמשתמשים גם בשלבים המוקדמים וגם זה אותם טיפולים שקיימים גם בשלבים המתקדמים. חצי מהמטופלים שלנו יקבלו טיפול משולב של כימותרפיה ואימונותרפיה, חלק מהם יקבלו רק אימונותרפיה, חלק מהמטופלים כן מתאימים גם לטיפול ניסיוני במסגרת מחקר קליני, וחלקם יקבלו טיפולים ממוקד מטרה. אז על מנת להחליט איזה טיפול יותר מתאים למטופל, אותה סכמה, אנחנו מבצעים בדיקות נוספות על הביופסיה שנלקחה לצורך הבחנה, ובודקים את רמת האפיתל 1 להחליט על מנת האם כן מתאים לאימונותרפיה, ובדיקות גנטיות להחליט האם המטופל והגידול מתאים לטיפול מקוון מטרה. אז מה זה בעצם מטרה? אז להבין איך זה עובד, נתחיל ממשהו בסיסי כזה. אז מה זה התא סרטני? איך זה מופיע בגוף של הבן אדם? התא סרטני זה תא רגיל שרכש את המוטציות מרובות בגנים שלהם, והמוטציות האלה גרמו להישרדות של התאים בתנאים שלא מאפשרים את זה לתא רגיל. התא רגיל בדרך כלל בתנאים האלה מת, והתא סרטני היא כן שורדת, ובהמשך התנאים האלו מאפשרים לתאים הסרטניים להתרבות לגידול. אז ככה מופיע גידול בגוף. ומה זה המוטציה בעצם עושה? המוטציה יכולה להוביל יצירת חלבון פתולוגי,
ומבחינת, ברגע שיש לנו מוטציה והחלבון הפתולוגי, ניתן למקד אותם, את המוטציות האלה וחלבונים שכימיים רק בגידול. אני מציין שזה רק בגידול, כי לפעמים הרבה מטופלים שואלים, דוקטור, האם יש מוטציה בגידול, האם אני נשאי ויכול להעביר את הגנים לילדים שלי? לא, זה המוטציות שמופיעים רק בגידול עצמו. ובעצם טיפולי מקווני מטרה הם משפיעים רק על המוטציה או חלבון שמופיע בגידול עצמו. זה ההבדל בין הכימותרפיה לטיפולים ביולוגיים, כי כימותרפיה הורגת כל התאים הפעילים, גם התאים הבריאים, והטיפולים הביולוגיים הם משפיעים רק על המוטציות האלה, שבוודאי מוריד תופעות לוואי של הטיפולים. אז בעצם ברגע שאנחנו מגלים את המוטציות, אנחנו יכולים לגלות הרבה מוטציות. לא כל המוטציות יש להן משמעות. יש מוטציות שהן לא מיניות. זה מוטציות שנוצרות במהלך ההתפתחות הסרטן, ולא משפיעים על הפרוגנוזה והמחלה עצמה, ואין להן משמעות טיפולית. ויש המוטציות, מה שנקרא driver mutation, זה המוטציות שאנחנו מחפשים, ואנחנו יכולים לעכב את המוטציה הזאת. ברגע שמעכבים המוטציה, ניתן גם לעכב את הגידול, אז להרוג את הגידול עצמו. אז למה זה חשוב באמת למצוא את המוטציות האלה, את הגנים? כי יש טיפולים מכווני מחלה שהוכיחו כיעילים, לחלק מהמוטציות יש גם טיפולים שעדיין נבדקים במסגרת המחקר, שניתן להצטרף אליו, והטיפול מכיוון מטרה הוא לא טיפול מרפא בדרך כלל. עוד פעם, אנחנו מדברים על מחלה מתקדמת שלא ניתנת לטיפול מקומי, אבל אנחנו יודעים למטופלים שבגידול מוצאים את המוטציה הזאת, בדרך כלל הטיפולים האלה מאפשרים להאריך את החיים יותר מאשר מטופלים שלא קיבלו טיפול ביולוגי, טיפול מכוון מטרה. אז למי אנחנו בודקים את המוטציה? כמו שדוקטור אופר אמר, אנחנו מתחילים כבר לבדוק את המוטציות בשלבי מחלה מוקדמים, על מנת לקבוע טיפול משלים, או למחלה מתקדמת מקומית או גרורתית, והבדיקה בדרך כלל נעשה על הביופסיה שנלקחה לצורך אבחון, וזמן הביצוע של הבדיקה הוא דורש זמן, זה בממוצע זה שלושה שבועות, והבדיקה הזאת דורשת חומר מסוים, הכמות חומר מסוים שלא תמיד יש לנו, ולפעמים אנחנו נאלצים לחזור על הביופסיה, וגם יש אופציה של הביופסיה הנוזלית, אבל הבדיקה הזאת היא לא בסל הבריאות. אז כמו שאני אמרתי, לא כל המוטציות יש לנו את הטיפולים, אבל יש רשימת מוטציות שבאמת יש כמה וכמה טיפולים יעילים, והמוטציה, אחת מהשכיחה זה EGFR, ויש כמה טיפולים בסל הבריאות, רובם זה כבר מדור הישן, ויש את הטיפול מדור החדש שאנחנו ממליצים. גם יש כמה תרופות שהן לא בסל הבריאות, ותמיד יש גם, צריך כדאי לשאול על האפשרויות להצטרף לטיפול ניסיוני ומחקרי, רופא האונקולוגיה המטפל יכול גם לדון עם המטופל איזה אופציות טיפוליות יותר מתאימות, גם דרך הסל, גם לא דרך הסל, ולפעמים דנים גם על השילוב של הטיפול ביולוגי ביחד עם כימותרפיה.
המוטציות פחות שכיחות, אבל גם לא פחות חשובות, כי יש טיפולים מאוד יעילים ברגע שהם מוצאים את המוטציות, זה כמו ALK, ROS1, BRAF, NTRK, MET ו-RET, ויש מוטציות שגם יש טיפולים, אבל הם לא בסל הבריאות, אבל גם זה ניתן לדיון מול המטופל, בין המטופל ורופא המטפל. עוד פעם, כל הטיפולים האלה זה לגידולים בשלבים מתקדמים עם גרורתיים. וכמו שדוקטור רותם אמר, יש גם 30% מהמטופלים מאובחנים עם שלבי מחלה מוקדמים, שזה שלב מחלה שגידול לא התפשט רחוק מהריאה ויכול לערב את הסטרוקטורות צמודות כמו קישיות הלימפה, וכן השלב המחלה הזה ניתן לטיפול מקומי, בדרך כלל זה ניתוח, ומטרת הטיפול זה הריפוי. וכמו ששמעתם, אם הטיפולים ביולוגיים יעילים בשלבים מתקדמים, אז גם בדקנו האם הטיפולים האלה יעילים גם בשלבים המוקדמים, ובאמת יש את ה... אנחנו עושים את הבדיקות מולקולריות לשלבים האלה, אבל מה שזה נקרא זה פאנל קצר, אנחנו לא בודקים הרבה את המוטציות, כי בעצם אנחנו צריכים לדעת רק האם יש מוטציה EGFR או ALK, כי לזה יש את הטיפול הוכח כיעיל, טיפול מניעתי שמונע חזרת מחלה, זה מה שדוקטור אופר אמר, זה תגריסו, שנותנים כטיפול מניעתי אחרי ניתוח ולמטופלים שכן או לא קיבלו כימותרפיה, זה התרופה בסל שאנחנו משתמשים כבר הרבה שנים, והתרופה שגם שמעתם מהרצאה הקודמת, זה תרופה שמעכבת מוטציה באלק במידה וזה מוצאים את זה בגידול. התרופה הזאת לא בסל הבריאות ונקווים שהיא כן תהיה בקרוב. וכמה מילים על תרופות לוואי. התרופות לוואי, מובן שזה כל תרופה יש לה תרופות לוואי שלה, אבל יש תרופות לוואי שכיחות שהן פחות או יותר מופיעות בכל הטיפולים הביולוגיים. גם חשוב לציין שרוב הטיפולים ביולוגיים זה טיפול פומי שנותנים בכדורים. יש טיפולים יותר חדשים שכן מקבלים דרך הווריד. אבל התופעות לוואי השכיחות זה יכול להיות שלשולים, פריחה בגוף, יובש בעור או גרד בעור, זה יכול להיות דלקת סביב הציפורן, חולשה כללית זה אחת מהתופעות מאוד שכיחות, חוסר תיאבון, לפעמים זה מופיע דלקת בעיניים, וגם כל המטופלים שמקבלים טיפול ביולוגי חייבים להיות במעקב עם הבדיקות הדם, כי זה תרופות גורמות בדרך כלל יכולות לגרום לשינויים מעבדתיים, כי בתפקוד כבד, כליה וגם בספירות הדם. רוב התרופות לוואי הן בדרגות קלות וניתן לטיפול, וסך הכל זה טיפולים מאוד סבילים. יותר, בדרך כלל יותר סבילים מכימותרפיה. למה זה לא עובד? אז זהו, תודה רבה, ואני מעבירה את המילה לדוקטור מושקוביץ'. תודה רבה, דוקטור חנוביץ'. ועכשיו אנחנו נדבר קצת על נושא שהוא נושא לדעתי חשוב בטיפול בסרטן בכלל, הנושא של מחקרים קליניים, נושא שבעצם רובנו לא מכירים אותו, הוא לא חלק מהטיפול הסטנדרטי, אבל יש לו יתרונות אחרים, וידבר עליהם דוקטור דניאל ריינור, למרות שכתוב דוקטור עודד דיכט, הוא מהמחשב שלו. דוקטור ריינור הוא רופא בכיר בשירות לגידולי ריאה אצלנו. בבקשה, דוקטור ריינור. שלום,
אוקיי, אז שלום לכולם, אז אני דניאל ריינורן, אונקולוג במרפאה לגידולי בית החזה, בבילינסון, אז אני אדבר בקצרה על מחקרים קליניים באונקולוגיה וספציפית בסרטן ריאה, ממש בריף קצר כזה על התחום. אז מה זה מחקר קליני באונקולוגיה? אז המחקרים שהמטרה שלהם בעצם לפתח תרופות, תכשירים וטכנולוגיות חדשות, כדי למצוא בעצם את הטיפול הטוב ביותר במחלות הסרטן השונות, כאשר המחקרים באים לענות על שאלות בשלבים השונים של הטיפול בסרטן, שזה כולל גם עוד לפני התפתחות המחלה, כלומר מניעה, גילוי, שיטות אבחון, טיפול ושיטות לריפוי. ההבדל בין מחקר קליני למחקר פרה-קליני או מחקר מעבדתי, זה שהמחקר בעצם נעשה על בני אדם, שהבני אדם זה בעצם מטופלים, ובעצם אנחנו בודקים כבר את הטיפולים ואת האפקט שלהם על המטופלים שיקבלו בסופו של דבר את הטיפול. והמחקרים הקליניים הם קריטיים בעצם להתפתחות של כל הדברים שדיברנו היום, של כל הטיפולים הביולוגיים, המותאמים, כל הטכנולוגיות. ללא המחקרים הקליניים בעצם לא היינו מפתחים את הטיפולים ולא היינו את כל האפשרויות טיפול המאוד רחבות שיש לנו היום. אז הדרך לפתח טיפולים חדשים היא מורכבת מאוד, היא לוקחת הרבה מאוד שנים ועוברת בהרבה מאוד שלבים, וצריכים לעשות הרבה מאוד מחקרים, גם פרה-קליניים וגם קליניים, עד שמגיעים בסופו של דבר לתרופה שהיא יעילה, והיא מאושרת לשימוש, ואנחנו בטוחים ביעילות שלה, ובטוחים בבטיחות שלה. בגדול אנחנו מחלקים מחקרים רפואיים ומחקרים קליניים לכמה שלבים. יש את השלב הפרה-קליני, שזה השלב המעבדתי, שבו מזהים את המנגנון הביולוגי, את המולקולה שאנחנו רוצים להשתמש בה בטיפול, ובעצם אחרי שמבינים את האם המולקולה הזאת או הטיפול המסוים עובד במעבדה, אנחנו מתקדמים למחקרים הקליניים שמחולקים בגדול לפאזה ראשונה, שנייה ושלישית, שאני אדבר עליהם בקצרה. כאשר המחקרים צריכים להיות מחקרים מאוד מסודרים ומדויקים, כדי לתת תשובות לשאלות ספציפיות, ואנחנו רוצים לעשות את זה בצורה מסודרת, כדי שלתשובות יהיה משמעות גם מדעית, וגם בסופו של דבר קלינית. ולכן המחקרים דורשים תכנון ושיתוף פעולה של גורמים רבים. היום חלק גדול מהמחקרים הם מחקרים בינלאומיים, רב מרכזיים, כדי שנוכל גם להביא לפיתוח מהיר יותר של הטיפולים, וגם להביא טיפולים חדשים במסגרת מחקרים לכמה שיותר מטופלים. אז כמו המחקרים מתחילים במחקרים הטרום קליניים, המעבדתיים, מתחילים בדרך כלל בזיהוי איזשהו מנגנון ביולוגי במעבדה, שזה יכול להיות גם באקדמיה, גם במסגרת מעבדות של חברות תרופות, בודקים את הטיפולים השונים בתרביות רקמה, ואחרי שאנחנו מבינים שיש לנו איזשהו טיפול פוטנציאלי, עוברים לשלב הבא, שזה בעצם בדיקה של הטיפולים בחיות מעבדה, ואחרי שאנחנו מזהים, שהחוקרים מזהים, שתרופה מסוימת או טיפול מסוים, יש לו גם יעילות פוטנציאלית על חיות מעבדה, וגם סבילות שאנחנו מרגישים מספיק ביטחון לבדוק אותה באנשים, עוברים בעצם למחקרים הקליניים ממש. אז כאמור, המחקרים מחולקים לפאזה ראשונה, שנייה ושלישית בגדול, כאשר המחקרי הפאזה הראשונה זה המחקרים הקטנים יותר, שהמטרה המרכזית שלהם לזהות את הסבילות והרעילות של הטיפולים, ולהגיע בעצם למינון המקסימלי שאפשר לתת למטופל בלי שיתפתחו תופעות לוואי בעייתיות, ומתחילים בעצם המחקרים האלה במינונים מאוד מאוד נמוכים,
ועולים בהדרגה, כלומר כל המטופל הראשון יקבל מינון ממש ממש קטן, שזה עשירית מהמינון שאנחנו חושבים שעולה לגרום לתופעות לוואי, ושאנחנו רואים שזה בטוח, אז עולים בהדרגה עד שמגיעים למינון שבו אנחנו גם חושבים שיש יעילות וגם יש בטיחות, ואנחנו גם רוצים לזהות שיש איזה שהם סימנים ראשונים של יעילות במטופלים. המחקרים האלה יכולים להיות מחקרים של תרופות חדשות לחלוטין, מה שנקרא first in man, תרופות שבעצם ניסו רק בחיות מעבדה קודם, ועכשיו עוברים בעצם למחקרים הראשונים אצל אנשים, או יכולות להיות באינדיקציות חדשות שלא נוסו קודם, כלומר סוג שונה של גידולים, או בקומבינציות שאנחנו לא מכירים, ושיש סימן שאלה לגבי תופעות הלוואי האפשריות. אז אלה מחקרים קטנים שלא מתבצעים בכל בית חולים, כיוון שמדובר בתרופות חדשות הרבה פעמים, יש מעקב מאוד מאוד הדוק אחר כל מטופל, ודיווח מאוד מדויק אחר כל תופעת לוואי. אז אחרי שאנחנו במחקרי הפאזה הראשונה זיהינו שיש איזושהי יעילות ראשונה של הטיפול, וקבענו את המינון המומלץ של הטיפול במטופלים, אז עוברים למחקרי הפאזה השנייה, אלה כבר מחקרים גדולים יותר, שהמטרה היא גם לזהות בצורה יותר רחבה תופעות לוואי על אוכלוסייה יותר גדולה, וגם כבר לנסות לאפיין יותר טוב את יעילות הטיפול, וגם לנסות לראות האם יש לנו תתי סוגים מסוימים במסגרת המטופלים שמקבלים את הטיפול במחקר שעליהם הטיפול עובד טוב יותר, שאולי נוכל לעשות טיפול יותר מותאם ויותר מכוון. בדרך כלל אלה מחקרים לא רנדומליים, כלומר כשנכנסים אליהם יודעים מה מקבלים, ואלה מחקרים כבר גם בסדר גודל קצת יותר גדול של 100-200 מטופלים, בדרך כלל בכמה מרכזים, אחרי שכבר יש לנו איזשהו ניסיון ראשוני עם הטיפול במסגרת הפאזה הראשונה, והמטרה בעצם זה לראות האם הטיפול באמת עושה את מה שאנחנו מצפים ממנו, והאם יש טעם בעצם להמשיך בפיתוח הטיפול. אז מחקרי הפאזה השלישית, אלה המחקרים הגדולים ביותר. המחקרים שבעצם המטרה שלהם זה לבדוק טיפול חדש, מול טיפול סטנדרטי, בדרך כלל מחקרים רנדומליים, כלומר שאפשר ליפול בצורה אקראית או בזרוע המחקר או בזרוע הטיפול הסטנדרטי, ומציעים להראות במרבית המקרים שהטיפול החדש הוא טוב יותר מהטיפול הסטנדרטי. כלומר שיש לנו פה איזושהי אפשרות להכניס טיפול חדש ויעיל יותר ממה שהיה מקובל עד כה. סוג נוסף של מחקרי פאזה שלישית זה מחקרים שמנסים להראות יעילות שווה, אבל שיש פחות תופעות לוואי, שזה גם מטרה טובה עבור המטופלים. ואלה כבר מחקרים הרבה יותר גדולים, כבר של מאות רבות של מטופלים, ולפעמים אלפי מטופלים, תמיד כמעט מחקרים בינלאומיים, במרכז רב של מרכזים, והמטרה גם שם, הסופית של המחקרים האלה, היא בעצם להוכיח את היעילות של הטיפול החדש, ובעצם נביא לרישום של התרופות החדשות, ובעצם כניסה שלהם לשוק ולשימוש של כלל המטופלים בעולם. אז מחקרים באופן כללי, וספציפית לגבי פאזה שלישית, יכולים להיות מחקרים רנדומליים, כלומר מחקרים שאתה יכול ליפול או בזרוע הסטנדרטית, שזה הטיפול הסטנדרטית שהיית מקבל גם ללא מחקר, או בזרוע המחקר, בצורה אקראית. חלק מהמחקרים הם עיוורים, כלומר, גם המטופל וגם הרופא לא יודעים מה מקבלים, כלומר, התרופות נראות זהות, אבל בתוך השקית העירוי, למשל, יכולה להיות או תרופת המחקר, או תרופת התרופה הסטנדרטית, והמטרה כאן היא שאנחנו, מתוך הידיעה שלנו, לא נשפיע על תוצאות המחקר. בחלק מהמחקרים יש תרופות דמה, מה שנקרא תרופות פלסבו, ובחלק אין. אם יש תרופת פלסבו, זה לא שהמטופל לא יקבל טיפול. בדרך כלל זה יהיה פלסבו פלוס הטיפול הסטנדרטי, מול הטיפול הסטנדרטי פלוס תרופת המחקר, כאשר המטרה זה לראות האם באמת תרופת המחקר הנוספת היא תורמת משהו מעבר לטיפול הסטנדרטי. לא יהיה מחקר רנדומלי, שבו מטופל לא יקבל טיפול, אלא אם כן אנחנו חושבים
שהטיפול הוא לא רלוונטי. כלומר, זה לא קורה הרבה, אבל לפעמים יש מקרים שאנחנו חושבים שאנחנו עושים טיפולים יותר מדי אגרסיביים, אנחנו רוצים להוכיח שלהוריד טיפול לא פחות טוב. אז הצוות שמשתתף במחקרים הקליניים, צוות רחב, כולל את הרופאים המומחים והמתמחים שהם החוקרים במחקר, מתאמות המחקר, אחיות מחקר, ויש גם גופים שמבקרים את המחקר, גם בבית חולים וגם מחוץ לבית חולים, שמוודאים שהמחקר נעשה בצורה הטובה ביותר. מה היתרונות שלכם, בעצם של מטופלים שנכנסים לטיפול במסגרת מחקר? יש לא מעט יתרונות. ולכן אנחנו הרבה פעמים ממליצים למטופלים להשתתף במחקרים. אחד, יש אפשרות לקבל תרופות חדשות או טכנולוגיות חדשות שטרם נכנסו לשוק, שאנחנו מאמינים שהן יותר טובות מהטיפולים הסטנדרטיים, ולפעמים זה יכול להקדים גם בכמה שנים את הטיפולים, את הזמן עד שהטיפולים נכנסים בעצם זמינים לכולם. אז זו הזדמנות מאוד טובה בעצם לקבל טיפולים חדשים. במסגרת המחקר, בעצם כל הלוגיסטיקה מנוהלת על ידי צוות של מתאמות מחקר, כלומר גם קובעים את התורים לטיפולים, גם את ההדמיות, כל טיפול רואה אתכם רופא חוקר, מבחינה הזאת זה מאוד מאוד מקל על כל הקושי הלוגיסטי שיש סביב הטיפול בסרטן, ומאפשר לנו גם מעקב הרבה יותר הדוק אחרי המטופלים, ולכן יש כאן כמה יתרונות למטופל, ובכל מקרה הטיפול הוא יהיה מבחינתנו לפחות טוב כמו הטיפול הסטנדרטי, ובתקווה גם יותר טוב. אז איך אנחנו מוודאים בעצם שהמחקרים נעשים בצורה בטוחה ומסודרת. מי שומר על המטופלים שמסתשלים במחקר? אז יש כמה גורמי בקרה. קודם כל משרד הבריאות הוא מעורב בכל המחקר הרפואי הקליני במדינת ישראל, ובעצם מחקרים קליניים שבהם אנחנו נותנים טיפולים חדשים צריכים להיות מאושרים על ידי משרד הבריאות. יש את מה שנקרא תקנות בריאות העם, על פי הצהרת הלסינקי, שזה איזשהם תקנות והנחיות איך לבצע מחקר קליני, וכל מחקר קליני צריך להיות מאושר בוועדה, שנקראת ועדת הלסינקי, בתוך בית החולים, שאנחנו מוודאים בעצם שהמחקר נעשה בצורה בטוחה ובצורה נכונה מדעית. כאשר המטרה של המערכות האלה, של הפיקוח, זה בעצם גם לשמור על הבטחה, על טובתו, שלומו ובטיחותו של המשתתף במחקר, וגם לוודא שהמחקר נעשה בצורה נכונה מדעית, כדי שבסופו של דבר, אחרי שעברנו את כל המחקר, נוכל גם להסתמך על זה כדי להחליט האם הטיפול הוא טוב או לא טוב. אז איך אנחנו בעצם שומרים על זכויות החולה? אז יש כל מטופל לפני שהוא נכנס למחקר, צריך לקבל הסבר מקיף על המחקר, היתרונות והחסרונות, על איך המחקר נעשה, ולקבל תופס הסכמה שבו כל פרטים לגבי המחקר מופיעים, ובסופו של דבר אנחנו לא יכולים להתחיל מחקר בלי שמטופל קרא, הבין והסכים להשתתף במחקר. צריך לדעת שגם אם חתמתם על השתתפות במחקר, תמיד ניתן לפרוש, אין כאן שום התחייבות, זה פשוט מבחינתנו מסמך שאומר שאתם מבינים מה המשמעות של להשתתף במחקר. כל המחקרים יש ביקורת מדעית, יש אישור גם של הנהלת בית החולים וגם של ועדת הלסינקי, לכל מחקר אישור של משרד הבריאות, ותוך כדי המחקר יש גם בקרה פנימית של בית החולים וגם בקרה חיצונית של היזם של המחקר ושל חברות שמנטרות את המחקר, כדי לוודא שהבטיחות של המטופלים נשמרת, ושמחקר נעשה בצורה כמו שצריך. אם יש לנו איזשהם ספקות לגבי תופעות לוואי, אם יש איזושהי תופעת לוואי חריגה שאנחנו חושבים שיכולים להשפיע על מטופלים אחרים במחקר, גם במרכזים אחרים, אז חובה לנו לדווח את זה, והמידע עובר מיידית לכל המשתתפים במחקר בכל העולם. ולפעמים גם עושים הצהרה זמנית, ולפעמים גם קבועה אם אנחנו רואים איזשהם סכנות שגילינו תוך כדי המחקר. אנחנו עושים הכל כדי שהמחקרים יעשו בצורה בטוחה ונכונה. אז לסיכום,
אז מחקרים קליניים, זה דבר מאוד מאוד חשוב מבחינת הפיתוח של טיפולים חדשים, וכל מה שדיברנו היום ונדבר היום, בעצם התאפשר בזכות כל המטופלים שהשתתפו לאורך השנים במחקרים, ואפשרו לנו בעצם להכניס טיפולים חדשים לשימוש. אם אתם מעוניינים במחקרים קליניים, וכמו שאמרתי, יש בזה הרבה יתרונות, מומלץ לשאול את הרופא המטפל שלכם, לא משנה באיזה מרכז אתם נמצאים, לראות אם יש מחקר קליני שמתאים לכם. יש מחקרים בקו הראשון, יש מחקרים בשלבים יותר מתקדמים, יש לפעמים מחקרים לפני ניתוח, צריך לשאול את האונקולוג, האם יש מחקר שיכול להתאים לכם, וצריך לדעת שבגדול, אנחנו תמיד נציע מחקר, אם אנחנו חושבים שהוא טוב לכם, לפחות כמו הטיפול הסטנדרטי. לא נציע מחקר רק בגלל שזה מחקר, אם אנחנו חושבים שזה עלול לפגוע בכם. המטרה של המחקרים זה גם לתת לכם את הטיפול הטוב ביותר, וגם לקדם את המחקר והמדע, ולאפשר לנו בעצם להכניס טיפולים חדשים. ותמיד אפשר לזכור שגם אם נכנסתם למחקר וחתמתם, לא התחייבתם על שום דבר. ברגע שאם אתם מרגישים שזה לא מתאים לכם, תמיד ניתן לפרוש בלי צורך להסביר שום דבר, ולהמשיך את הטיפול הסטנדרטי, ואף אחד לא כועס, ותקבלו את הטיפול הטוב ביותר בכל מקרה. זה הכל, שיהיה בהצלחה. נחזיר למור מוסקוביץ'. תודה רבה דוקטור איינורן על הרצאה מצוינת, ואני מקווה שהסברת מאוד יפה את הנושא המורכב הזה של מחקרים קליניים, וכמו שאמרת, באמת כל הטיפול שלנו היום והעדכונים שאנחנו נותנים היום מבוססים על מחקרים קליניים שנעשו גם אצלנו בבלינסון ובארץ בכלל בשנים האחרונות, הראו תוצאות טובות, והיום הם חלק מהטיפול הסטנדרטי, אז כן ירבו. ועכשיו אנחנו נעבור לנושא חשוב מאוד שחלק גדול מהמטופלים בעצם יהיו חלק ממנו, נושא הטיפול הקרינתי בסרטן ריאה. ההקרנות בסרטן ריאה ובכלל עברו מהפכה בשנים האחרונות, גם מבחינת שיטות הקרינה, גם מבחינת תופעות הלוואי, ויספר לנו עליהם דוקטור עודד איכט, שהוא רופא בכיר ביחידת הקרינה, ורופא בכיר גם בשירות לגידולי ריאה. בבקשה עודד, תודה. שלום לכולם. לי קוראים עודד איכט, אני מומחה באונקולוגיה קרינתית, וברבע שעה הקרובה אני רוצה להסביר מה זה רדיותרפיה ואיך אנחנו רותמים את הכלי העוצמתי הזה לטיפול בסרטן ריאה. לפני שנתחיל אני רוצה רק לומר תודה לאגודה למלחמה בסרטן ולדוקטור מור מוסקוביץ' שארגנו את זה, אז תודה, ונצא לדרך. אז מה זה רדיותרפיה? רדיותרפיה או טיפול קרינתי זה שימוש בקרינה מייננת לצורך טיפול במחלות שונות, בעיקר במחלות ממאירות, כלומר בסרטן. אנחנו גם אומרים שבערך מחצית מחולי הסרטן בכל המחלות יטופלו ברדיותרפיה במהלך המחלה שלהם. כלומר מדובר בטיפולים מאוד מאוד שכיחים שאפשר לומר שאפילו רוב המטופלים עוברים מתישהו במהלך המחלה קורס של קרינה. צריך לומר, הקרינה זה לא טיפול חדש, זה טיפול שאומצא לפני למעלה מ-100 שנה, כשגילו את שפופרות הרנטגן, או שהמציאו את שפופרות הרנטגן בסוף המאה ה-19, גילו מהר מאוד שאם לוקחים שפופרת רנטגן ומצמידים אותה לגידול, שהוא פורץ את האור, אז הגידול הזה מצטמק ומצטמצם. כמובן שמאז עבר הרבה מאוד זמן, והיכולת שלנו היום לתת את הקרינה היא הרבה יותר משוכללת, אנחנו יכולים להגיע לכל מקום בגוף, בטיפולים שהם יחסית בטוחים ובלי הרבה תופעות לוואי. איך עובדת הקרינה? אז מבלי להיכנס יותר מדי לפיזיקה, הקרינה זה שימוש בחלקיקים, בפוטונים או באלקטרונים בדרך כלל, ואותם חלקיקים פוגעים ב-DNA, בחומר הגנטי של תאי הסרטן, וגורמים להרס שלהם. וככה התאים הסרטניים בעצם מתים.
אם נדבר קצת על המסע שהמטופל או המטופלת עוברים במכון הקרינה, אז ראשית הם מגיעים לפגישה עם אונקולוג, והאונקולוג המקרין מספר להם על הטיפול, מסביר להם על תוכנית הטיפול, כמה טיפולים צריך לקבל, באיזה מינון, מספר כמובן על תופעות הלוואי ככל שיש כאלה, ולאחר מכן המטופל עובר סימולציה לקרינה. הסימולציה זו בעצם סריקת CT של האזור שאנחנו רוצים להקרין, אם אנחנו מדברים על סרטן ריאה אז מדובר על CT חזה, במכשור הייחודי שלנו במכון הקרינה, ולאחר מכן אנחנו בונים לו תוכנית קרינה שהיא ממש תפורה לאותו מטופל, לפי האנטומיה שלו, לפי מה שראינו ב-CT סימולציה שהוא ביצע. לאחר מכן המטופל מגיע ומקבל סדרה של טיפולי קרינה, זה יכול להיות טיפול אחד וזה גם יכול להיות 30, אולי 40 טיפולים, כל מטופל לפי מה שהוא צריך. כל התהליך הזה לוקח בערך בין שבוע לשלושה שבועות, תלוי במקרה, ולאחר שהמטופל מסיים את הקרינה שלו, הוא נותר במעקב של האונקולוג המטפל ושל האונקולוג המקרין. הזכרתי את הנושא של סימולציה לתכנון הקרינה, שוב זה סריקת CT, רואים פה את מכשיר הסימולציה, אבל בניגוד ל-CT הרגיל שעושים, CT דיאגנוסטי, עיקרון מאוד חשוב אצלנו ברדיותרפיה זה הצורך לקבע את המטופל או המטופלת על מנת שלא יזוזו, כדי שנוכל כל יום לתת את אותה תוכנית קרינה ולפגוע במטרה. אז פה בשקף הזה אנחנו רואים כל מיני אמצעי קיבוע של המטופל. למשל המכשיר למעלה זה מכשיר שנקרא ווינג, שהמטופל שוכב ומחזיק את הידיים מעל הראש, זאת כדי שהקרני קרינה לא יעברו דרך הידיים שלו. מטופלים שמקבלים קרינה לאזור הראש והצוואר יכולים לעשות מסכה פלסטית כמו רשת כזו שיושבת על הראש, ואפשר כמובן לנשום דרכה. המטרה היא שהמטופל או המטופלת לא יזוזו, כדי שנוכל לשחזר את המנח. וזה המכשיר עצמו של הקרינה, זה נקרא לינק או מאיץ חלקיקים קווי. המטופל או המטופלת שוכבים על המיטה הזאת, על המיטה שמופיעה פה, וסביבם מסתובב המכשיר הזה, שנקרא המאיץ. המטופל כשהוא מקבל את הטיפול הוא לא מרגיש שום דבר, לא כאב, לא חום, לא צריבה, שום דבר. שוכבים כמה דקות, מקבלים את הטיפול, בדרך כלל רבע שעה, 20 דקות, ולאחר מכן המטופל מסיים את הטיפול והולך הביתה. הטיפולים נעשים באופן אמבולטורי לחלוטין. אם נעשה איזשהו זום אין לנושא של סרטן ריאה, אז אנחנו אומרים שהקרינה היא בעצם חלק בלתי נפרד מהטיפול בסרטן ריאה, ובכל אחד משלבי המחלה שתכף נזכור אותם, יש מקום לטיפול קרינתי. והטיפול הקרינתי מסייע בריפוי המטופלים ובשיפור איכות החיים שלהם. אחד האתגרים הגדולים שלנו בסרטן ריאה, בקרינה, זה בעצם שאנחנו מטפלים במטרה שהיא נעה. כל המטופל נושם, והגידול נמצא בריאה, וכשהמטופל נושם, הגידול זז למעלה ולמטה בריאה, ואנחנו צריכים לדייק את זה כמה שיותר, ולכן אנחנו נעזרים בתחום שנקרא בקרת נשימה. המטופל שוכב, יש על בית החזה שלו קובייה, או סוג של סנסור, ואנחנו בעצם בונים סוג של גרף של הנשימה שלו, ובאופן הזה אנחנו יכולים להקרין אותו בחלק משלבי הנשימה. למשל, אפשר להחליט שרוצים להקרין אותו רק בשאיפה, או רק בנשיפה. אוקיי? וככה אנחנו בעצם חוסכים קרינה לאזורים שאין בהם גידול. זה אחד האתגרים שלנו במכון הקרינה, בניגוד למחלות אחרות. נעבור לשקף הבא. אוקיי, אז נעבור עכשיו לדבר על טיפולי הקרינה בשלבי המחלה השונים. אז אם אנחנו מדברים על סרטן ריאה בשלב מוקדם, שמדובר עוד בנודול שהוא יחסית קטן, אם המטופל לא נטיח או לא מעוניין לעבור ניתוח, שזה הטיפול הסטנדרטי, ניתן להקרין את הגידול בטכניקת קרינה מיוחדת וחדשנית שנקראת SBRT. זה בעצם קרינה ממוקדת, חזקה ומאוד מאוד מדויקת, שגורמת להשמדה של הגידול ברוב המוחלט של המקרים.
היום אנחנו רואים לא מעט מקרים כאלה, יש לנו סקר לגילוי של סרטן ריאה בשלבים מוקדמים, סקר למעשנים, מדובר בסיטי באנרגיה נמוכה, ואנחנו רואים היום הרבה מקרים שמגלים אותם לשמחתנו מוקדם, ויכולים לעבור את הטיפולים האלה, או ניתוח או קרינה ממוקדת לגידול כשהוא בשלב מוקדם. והמטופל לא צריך לקבל בשלב הזה טיפולים נוספים חוץ מהקרינה, והוא נותר במעקב. כשמדובר במחלה מתקדמת יותר, כשהגידול עצמו גדול יותר, או מערב את קשריות הלימפה בבית החזה, ובעצם לא ניתן לנתח אותו, אז הטיפול יהיה כימותרפיה וקרינה, כמו ששמענו בהרצאות הקודמות. טיפול כימו-קרינתי. והשילוב הזה של כימותרפיה וקרינה, יש אפקט סינרגיסטי, אפקט שהוא טוב יותר מכל אחד מהם בנפרד. מדובר פה בסדרה יותר ארוכה של טיפולים, אם כשהסרטן הוא מוקדם, אפשר להסתפק בשלושה או חמישה טיפולי קרינה, במקרה הזה כשהסרטן מתקדם יותר, אז מדובר על סדרה של כ-30 טיפולי קרינה, המטופל מגיע כל יום, מקבל את הטיפול והולך הביתה. לאחר שמסיימים את הטיפול הכימו-קרינתי, יינתן טיפול החזקה באימונותרפיה, למשך שנה. וגם כשהמחלה היא גרורתית, בשלב 4, יש מקום לטיפולי קרינה. אנחנו כאמור יכולים להקרין כל מקום בגוף, והמטרה פה בשלב 4 כשהמחלה גרורתית היא לשפר את איכות החיים של המטופל, ואם מטופל כאוב, אתרי המחלה מכאיבים לו, אפשר להקרין את אתרי המחלה האלה, וברוב המקרים אנחנו יכולים להקל על הכאבים של המטופל בעזרת קרינה. יש מקרים מסוימים שאם למטופל אין הרבה גרורות, אפשר להקרין את כל אתרי המחלה שלו, ובעצם לשפר את תוצאות של הטיפול. אבל זה באמת מקרים ספציפיים ומיוחדים, בשביל זה צריך להיבדק, להגיע למרפאה ולהיבדק ולראות אם המטופל מתאים לזה. ונסיים בעוד נושא ספציפי, לצערנו, סרטן ריאה אוהב לשלוח גרורות למוח, אבל היום יש טיפולים ממוקדים, בדומה לטיפולים שהזכרתי מקודם, טיפולים מאוד ממוקדים ומדויקים לגרורות מוחיות. בעצם אנחנו יכולים להקרין גרורות במוח, בלי ניתוח, בלי שום דבר פולשני, וברוב המקרים אנחנו מצליחים למגר את הגרורות המוחיות, אם מדובר במספר מוגבל של גרורות, לא אם מדובר על המון גרורות, אפשר להקרין את הגרורות האלה ולהיפטר מהן, זה בדרך כלל בין טיפול אחד לחמישה טיפולים, עושים את זה עם התאמה של מסכה לפנים, כדי שהמטופל לא יזוז ונוכל לפגוע בצורה מדויקת, והטיפולים האלה נחשבים מאוד בטוחים, מתקדמים ומביאים לתוצאות מאוד מאוד טובות. אז פה אני מסיים, אז תודה רבה על ההקשבה, זה המייל והטלפון של היחידה, אפשר לשלוח לי מיילים או להתקשר ולהשאיר הודעה ואני אחזור, ושאלות בסוף אם יהיו, אני נשאר פה, אז אני מחזיר את הבמה לדוקטור מוסקוביץ', תודה רבה. תודה רבה דוקטור ריכט, הרצאה מצוינת בנושא מאוד מאוד חשוב. נעבור עכשיו לנושא שאני בטוחה שמעניין את כולכם, הנושא הסוציאלי יותר, הנושא של מיצוי זכויות. אז דוקטור, סליחה, גברת מירי צברי, העובדת הסוציאלית של השירות שלנו לגידולי ריאה, תדבר על שני נושאים מאוד חשובים בהתמודדות עם אבחון של סרטן ריאה, על מיצוי הזכויות של המטופלים עם סרטן ריאה ועל ההתמודדות הרגשית. בבקשה מירי. תודה רבה. טוב, אז רק ניתן למצגת לעלות. רואים אותה? כי אני לא רואה את המצגת, אז איך אני אעביר? זהו, אני רואה. בסדר. אז שלום לכולם. אני אקדיש את הדקות הקרובות לשיח על חוסן ועל המשמעות שלו בהתמודדות עם סרטן. ובעצם בכל התמודדות עם אירועים קשים בחיים. אני אפתח במחקר שהתחיל אי שם ביערות האמזונס,
לשנת 2014. ישנו מושג בתחום הקיימות שנקרא מגוון ביולוגי. הכוונה היא לסולם שנקבע על פי מגוון סוגי DNA בשטח מסוים. רגע, העברתי יותר מדי, שנייה את המצגת. רגע. זהו. אז לדוגמה, ליערות האמזונס יש ציון גבוה במגוון הביולוגי, כיוון שיש שם מגוון עצום של עצים, שיחים, בעלי חיים, חרקים ועוד. לעומת יערות הכרמל, שהמגוון הביולוגי שיש שם הוא נמוך. אבל למה זה משנה ועל מה משפיע מגוון ביולוגי גבוה או נמוך? יערות האמזונס, שכמו שאמרנו, יש בהם מגוון ביולוגי גבוה, מתאפיינים בצפיפות גדולה, ויש מאבקים בין סוגים שונים של צומח ושל בעלי חיים, כיוון שהמשאבים מוגבלים. זה מקום מתוח, כמו זירת קרב גדולה, ונראה שקשה לשרוד שם. לעומת זאת, ביערות הכרמל, מקום שבו המגוון הביולוגי נמוך, יש פחות מאבק, אז אולי זה מקום בריא יותר. החוקרים בדקו את רמת הבריאות על פי החוסן של המקום. זאת אומרת, איזה מקום חסין יותר. איך בדקו את החוסן? חוסן בהגדרה היא היכולת להשתקם מטראומה. אז יערות הכרמל, אחרי הטראומה של השריפה שהייתה שם, השתקמו וצמחו מחדש. אנחנו מדברים על מקום עם מגוון ביולוגי נמוך, מקום עם פחות מאבקים על משאבים. הציפייה במקרה הזה היא שכיוון שיש פחות מאבק, המקום ישתקם מהר יותר. אבל במחקר הסתבר שמה שקרה היה בדיוק ההפך. אחרי שריפה שהייתה ביערות האמזונס, המקום המגוון יותר, זה שידע מאבקים, זה שהיה מאומן בהישרדות, הוא זה שישתקם מהר יותר. זאת אומרת שבטראומה, מקום שהוא מגוון יותר, זה מקום עם יותר חוסן ועוצמה. והחוקרים המשיכו וחקרו את נושא החוסן גם באוכלוסייה הכללית, והמסקנה שאליה הם הגיעו היא אותה המסקנה. היינו טועים לחשוב שאנשים שחושבים רק חיובי ותמיד אופטימיים הם החזקים, הם בעלי החוסן. אבל התוצאה היא הפוכה. דווקא אנשים שיש להם מגוון רגשי גבוה, אלו שיודעים להרגיש כאב וצער ביחד עם שמחה וחיוביות, אלו הם האנשים שיש בהם חוסן ויכולת ההישרדות שלהם גבוהה יותר. אז בואו נראה איך זה רלוונטי ומה אנחנו יכולים לקחת מכאן להתמודדות עם סרטן ריאה. אז הבחרה של סרטן היא אירוע משברי, היא אירוע של לחץ וסטרס שמפרים את האיזון שהיה עד אותו היום. ומסלול החיים משתבש. זה אירוע שיש בו איום פיזי ונפשי, שמציף רגשות קשים ומחשבות שנעות בין תקווה לפחד וחששות. זה אירוע שעלול לגרום לתחושה שאין לנו שליטה על מה שקורה בחיים. ואז מגיעה גם ההבנה שהחיים עומדים להשתנות ולא יהיו כפי שהיו עד היום. לתהליך ההסתגלות דרוש זמן והרבה סבלנות, אבל בפועל אין זמן. כבר עם קבלת ההבחנה, כשהסערה עוד לא נרגעה, יש החלטות משמעותיות שצריך לקבל, לבחור מי יהיה הרופא המטפל ואיזה טיפול לעשות, וצריך לנהל ולהתנהל בתוך אי הוודאות. ובעצם מה שיעזור לנו להתנהל טוב יותר בתוך המציאות שנכפתה עלינו זה החוסן שלנו. אז מה זה חוסן? הרבה פעמים אנחנו שומעים מהסביבה את המשפט תהיו חזקים. חוזק זה הפן הפיזי שהוא חשוב ומשמעותי, אבל אנחנו נדבר על חוסן, שאלו ההיבטים הנפשיים והיכולת שלנו להתמודד עם מצבי משבר ולהסתגל לנסיבות החיים שהשתנו כתוצאה ממנו, כמו ביער האמזונס. זאת היכולת להשתקם. בעצם למה כדאי לנו לשמור או לפתח רמת חוסן גבוהה? הסיבה היא שרמת החוסן היא זו שתקבע איך נגיב לשינוי ואיך נסתגל אליו. במהלך ניהול של מחלה יש הרבה אירועים פנימיים לנהל. צריך לקבל החלטות טיפוליות, להתמודד עם תופעות לוואי, שינויים פיזיים, להמתין במתח לתוצאות של בדיקות. מניסיוננו, אדם בעל חוסן פנימי גבוה, יתמודד באופן יעיל יותר ובפחות לחץ מאשר אדם עם חוסן פנימי נמוך. החוסן הפנימי מורכב ממשתנים מולדים, אבל גם ממאפיינים שנרכשים ונלמדים לאורך החיים. בספרות יש לו הגדרה מקסימה בעיניי, קוראים לו הקסם השכיח, לחוסן, הקסם השכיח, כיוון שמדובר בתגובה שכיחה ולרובנו יש בוודאות חלקים ממנה. אז בעצם זה מאוד מעודד, כי אנחנו מבינים שחוסן מעבר להתקיימותו, ניתן גם לחזק, לפתח ולטפח אותו. כשהמטרה היא לחזק את הביטחון והאמון ביכולת שלנו
לפעול ולהשיג את היעדים גם בנסיבות החדשות. אז בואו נראה מה כוללת תגובה של חוסן ומה המרכיבים שתורמים לכך. התמודדות יעילה במצב מורכב נשענת על היכולת לתכנן תוכניות פעולה ריאליות ולבצע אותן, שתהיה לנו עמדה חיובית ואופטימית כלפי עצמי, שיהיה לנו אמון ביכולות ובכוחות של העצמי, שיהיו לנו מיומנויות של תקשורת ופתרון בעיות, ושתהיה לנו יכולת לניהול רגשי, יכולת ויסות וגמישות ברמות השונות. הדוגמה של יער האמזונס היא דוגמה לויסות של רגשות, ובעצם דרכה הבנו שדווקא אנשים ממגוון של רגשות שמאפשרים לעצמם להיות בתנועה בין שתי הקצוות ולהרגיש רגשות חיוביים וקשים גם יחד, אלו שמצד אחד חווים עצב וכאב, ומצד שני מסוגלים להרגיש שביעות רצון וחיוביות, הם האנשים שיש להם חוסן. המציאות שלנו בנויה ממגוון של רגשות, ומה שחשוב זאת התנועה שביניהם. כמו במוזיקה, שנוצרת סימפוניה כשהפסנתרן נע על פני כל הקלידים מקצה לקצה. אני אוסיף שמדובר כאן גם על גמישות, ושוב דוגמה מהטבע, כמו שבזמן של סערה מי ששורד זו דווקא צמחייה שיש בה גמישות ומתכופפת עם הרוח, ולא צמחייה ללא גמישות כמו עצים שנשברים ונעקרים. ממטופלים במשפחות שאני פוגשת, ממש אפשר לראות איך לכל אחד יש את סגנון ההתמודדות שלו ואת המסלול שבו נוח להם ללכת. אני רוצה להציג בפניכם מודל התמודדות בשם גשר מאחד, שפיתח פרופסור מולי לד, שהוא פסיכולוג מומחה לפסיכוטראומה. המודל מציג את כל הערוצים שעוזרים לנו בזמן חירום, ונותנים לנו כוח ואנרגיה ובאופן הזה מקלים עלינו. ניקח לדוגמה את ערוץ השכל. יש אנשים שמה שעוזר להם זה להבין הכל, הם יושבים על האינטרנט, חוקרים את המחלה, מגיעים לרופא עם רשימה של שאלות, ומבקשים לארגן לעצמם את המידע. הידע וההבנה הוא המשאב שלהם, הוא זה שנותן להם כוח ותחושה של שליטה ושקט פנימי. ערוץ נוסף, לדוגמה זה הרגש. אלו אנשים שהשיתוף, השיח עם מישהו, היכולת לתת ביטוי לרגשות, היא הדרך שלהם להשתחרר ולחוש הקלה. אגב, לא תמיד זה בעזרת דיבור. אפשר לתת ביטוי לרגשות גם דרך ריקוד, שירה, אפייה, ציור, ובעצם כל דבר שמאפשר לרגשות שלנו להתבטא. ערוץ המשפחה, לדוגמה, הוא כל דבר שנותן לנו חמצן משפחתי, תחושת ביחד ושאני חלק ממשהו, כמו ארוחות משפחתיות, שיחת טלפון, חיבוק. אם זה מה שעובד לנו, אם זה הערוץ שמתאים, אז לא לוותר עליו. ברגע שאנחנו מודעים לכך שזה משאב, זה ייתן לנו את הכוח להיעזר ולהשתמש בו. בהקשר המשפחה, חשוב לי להגיד שההבחנה של סרטן מאתגרת את כל המערכת המשפחתית, ואת כל אחד מבני המשפחה באופן שונה, וחשוב להכיר בהבדלים. אני רוצה להדגיש את חשיבות השיח המשפחתי, איך אנחנו מדברים על המחלה בתוך המשפחה. לאנשים שונים יש צרכים שונים, ומותר לנו לבחור אפילו לא לדבר, אבל גם זו צריכה להיות בחירה מתוך הבנה שזו רמת השיח שמתאימה למשפחה. אז כדאי שנזכור שתקשורת בתוך המשפחה היא מקדמת חוסן. כשההתמודדות היא יעילה, מתחוללת גם צמיחה. הכוונה היא לשינויים חיוביים שקורים בכפיפה אחת ומתוך מצוקה. זה לא סותר. כשיש מצוקה אנחנו רואים שיכול להתחולל שינוי באופן שבו אנחנו מסתכלים על העולם, בהשקפה שלנו לגבי משמעות החיים, שאנחנו מבינים שהם יקרים ואינם מובנים מאליהם. לעתים אנחנו יכולים לגלות בתוכנו תחושת יכולת חדשה וחוזק אישי שלא היינו מודעים אליה לפני כן, ואז יכול להתחולל גם שינוי בתחושת הערך העצמי. אז הדרך לחוסן יכולה לעבור גם דרך כאב ודאגה. תגובה של חוסן משאירה מקום לקושי, אך יחד עם זאת מפחיתה מצוקה ומאפשרת המשך תפקוד מיטבי. ניתן ללמוד חוסן, לתרגל ולשפר את ההתמודדות של כולנו. כעובדת סוציאלית, התפקיד שלי הוא לסייע למטופלים בהתמודדות הרגשית, אבל גם בהתמודדות הפרקטית. אני אעשה סקירה קצרה של הזכויות. אז משהו קצר.
חוברת הזכויות והשירותים של האגודה למלחמה בסרטן שמקיפה את כל הנושא נמצאת באתר של האגודה בגרסה דיגיטלית, אפשר גם לקבל אותה אצלנו, וכל זאת כמה מילים. שחשוב לי לומר שזה לא במקום פגישה אישית, אני ממליצה לכולם גם להיפגש פרונטלית. אז ההבחנה הראשונה היא בין זכויות של גיל העבודה לגיל הפנסיה. מחלה אונקולוגית מזכה ב-100% נכות רפואית. לנכות יש שתי הטבות נגזרות, הראשונה פטור ממס הכנסה, והשנייה הנחה בארנונה. על מנת לממש אותם, יש לתבוע נכות כללית, ניתן כמובן להגיש את התביעה הזו דרכנו, בתביעה מהירה. במסגרת התביעה נבדקת גם האפשרות לקבל קצבת נכות, שהיא תלויה ברמת ההכנסה. בנוסף, על פי תוכנית הטיפול, התרופות שמקבלים, או על פי המצב התפקודי, נקבעת גם הזכאות לקצבת שירותים מיוחדים. במידה ובשל המחלה אי אפשר להמשיך וללכת לעבודה, ומצטברים 90 יום רצופים שלא, ללא עבודה, ניתן לתבוע אובדן כושר עבודה, או לחילופין פנסיית נכות, התביעה היא מקרן הפנסיה. המשמעות היא שהאדם ממשיך לקבל 75% מהשכר שלו לכל תקופת אי כושר העבודה. כך שיוצא שאדם שמתמודד עם מחלה ואובדן הכנסה, אמור לשמור פחות או יותר על ההכנסה שלו. אנשים מעל גיל הפנסיה יכולים לתבוע גמלת סיעוד, לגמלה הזו יש קריטריון של הכנסה וגם קריטריון של רמה תפקודית, גם את התביעה הזו ניתן להגיש בתביעה מהירה דרכנו, משמעות התביעה היא קבלת עזרה של מטפל או מטפלת הביתה או גמלה כספית. גם לאנשים מעל גיל הפנסיה קיימת זכאות לפטור ממס הכנסה. את הזכאות הזאת ניתן לממש בהגשה ישירה לרשות המיסים, ושוב ניתן להיעזר בנו ולקבל הדרכה. רוב החולים האונקולוגיים מקבלים זכאות לתג חנייה לנכה, שכולל גם פטור מאגרת רישוי. ניתן להגיש בקשה מקוונת דרך האתר של משרד התחבורה או בדואר. ישנן זכויות מטעם קופת חולים, הם כוללים, ודאי רוב האנשים יודעים, אבל אני בכל זאת אציין, הם כוללות החזרי נסיעות, פטור מתשלום על תופסי 17 ותרופות שקשורות למחלה, אפשר להגיע למיון ללא הפנייה, מקבלים ימי מחלה לילדים ולבן הזוג. במידת הצורך, ניתן גם להגיש להשיג רישיון העסקה לעובד זר, לממש ביטוח סיעודי ועוד. אז אני מאחלת לכולם בריאות וחוסן, ותודה על ההקשבה. נסדר את הבעיות הטכניות. יופי. תודה רבה. תודה רבה לגברת מירי צברי, על הרצאה חשובה מאוד. ועכשיו אני רוצה קודם כל להודות לכל המרצים ששיתפו אותנו היום בנושאים השונים, והמון המון תודות לאגודה למלחמה בסרטן ולגברת אורית שפירה שעזרו לנו ותמכו בנו בארגון היום הזה. ואני רוצה שנעבור לשאלות שלכם עכשיו, אתם מוזמנים לכתוב אותם בשאלות בצד, אנחנו כולנו נהיה כאן יחד ונוכל לענות, יחד על השאלות. תחשבו, מוזמנים לשאול בכל תחום ואנחנו נענה כמיטב יכולתנו. אז נתחיל עם השאלה הראשונה, השאלה של יהודית, שלום, לבעלי גידול בגודל 2.8 סנטימטרים, ב-right lower lobe, האונה הימנית התחתונה, צמוד לסדק הבן אומנתי, קשריות בשתי הריאות עד 4 מילימטר, מטופל בתגריסו כבר 8 חודשים, הגידול במגמת התמצמות. האם במצב הזה הגידול נתיח או לא, למרות שהוגדר בתחילת האבחון כסרטן גרורתי? אני אענה על השאלה הזאת, זו שאלה חשובה ועקרונית.
ההחלטה האם אנחנו מנתחים או לא מנתחים נמצאת, קורית בתחילת האבחון של המחלה. מחלה שמוגדרת כמחלה לא נתיחה כי יש כמה נגעים בכמה מקומות, לצערי גם אם התגובה לטיפול טובה, לרוב היא לא תהפוך למחלה נתיחה. לפעמים אנחנו יכולים כשיש מעט אתרי מחלה להוסיף טיפולים כמיצוק, כחיזוק של התגובה, כמו טיפולי קרינה, ואני מבקש מדוקטור ריכט להגיד כמה מילים על זה, אבל בעיקרון כשיש כמה קשריות בשתי הריאות, המחלה לא תהפוך להיות מחלה נתיחה, כי היא תדרוש להוציא יותר מדי משטח הריאה, ולכן הטיפול הוא המשך אותו טיפול בתגריסו, וטוב שהמחלה מגיבה, ואני מקווה שהיא תגיב כמה שאפשר. אני אבקש מדוקטור ריכט להגיד כמה מילים על טיפול קרינתי כקונסולידציה. כן, תודה דוקטור מוסקוביץ' ותודה על השאלה ליהודית. אז כפי שציינתי במצגת שלי, כשמדובר במחלה שהיא בשלב 4, כמו במקרה הזה, כשמדובר במחלה בשתי הריאות, יש מקום לטיפול קרינתי אם המחלה באמת בשליטה, כלומר אם המחלה מגיבה כמו שכתבת, יש מקום לפחות לשקול קרינה, צריך, יש פה מגוון שיקולים כמו המצב הכללי של המטופל ואיפה בדיוק נמצאת המחלה, אבל בהחלט אפשר לשקול את זה, ואני מציע להתייעץ עם האונקולוג המטפל שלכם ולשאול אותו לגבי זה. ויכול להיות שהוא ימליץ על זה, יכול להיות שהוא יפנה אתכם לאונקולוג מקרין, אבל זה משהו שבהחלט אפשר לשקול. יופי, תודה רבה. אני מקווה שענינו. נעבור השאלה הבאה, שלי שואלת, האם ייתכן שהביופסיה הנוזלית ימצא מוטציות שלא ימצאו ברקמה? אני אתן לדוקטור רותם לענות. כן, אז בתור התחלה, כן, שום בדיקה לצערנו אין לה רגישות של 100%, זאת אומרת שיכולה לזהות בוודאות מוטציה אם היא קיימת, לא ביופסיה רקמה ולא ביופסיה נוזלית. כל בדיקה יכולה לעלות על משהו שאולי מתפספס בבדיקה השנייה, זאת אומרת אפשר לפעמים בביופסיית רקמה לעלות על מוטציה שלא מוצאים בביופסיה הנוזלית, וזה יכול להיות כי לפעמים גם בביופסיה הנוזלית אין פשוט DNA, מספיק DNA גידולי, או שלא מצאו את ה-DNA הגידולי עם המוטציה. אני אגיד רק מילה למי שפחות יודע מה זה ביופסיה נוזלית, הכוונה לקחת בדיקת דם, למצות מהבדיקה דם את ה-DNA הגידולי, ולחפש שם מוטציה, כמו שאנחנו מחפשים מוטציה בביופסיית רקמה, ששם אנחנו דוגמים את הגידול. אז בהחלט, כמו שאמרתי, לפעמים הביופסיית רקמה יכולה לעלות על משהו שלא רואים בביופסיה הנוזלית, ולפעמים הביופסיה הנוזלית יכולה לעלות על משהו שלא רואים בביופסיית רקמה. זה הרבה פעמים יכול לנבוע מההטרוגניות של הגידול. הביופסיית רקמה מאוד מוגבלת לנגע שאותו אנחנו דוגמים, והביופסיה הנוזלית, מעצם זה שזה בדיקה דם, אנחנו לוקחים את ה-DNA הגידולי של הדם, יש שם בעצם את ה-DNA מכל האתרי מחלה שמתו או שהתפרקו וזרקו את ה-DNA שלהם למחזור הדם. אז לשאלתך, כן, ומומלץ למי שיכול, לצערנו זה לא בסל, אבל כן יש מחקרים וכן יש כל מיני דרכים אחרות לעשות את הביופסיות האלה. למי שיכול לעשות את שתי הבדיקות, זה בהחלט מעלה את הסיכוי למצוא מוטציה, וגם אנחנו ביומיום, אם יש חשד גבוה למוטציה, כי יש כל מיני מאפיינים של מטופלים למוטציות מסוימות, לדוגמה צעירים, לא מעשנים, אם יש חשד גבוה ואנחנו לא מוצאים את זה בבדיקה אחת, אנחנו בהחלט ממליצים לעשות בדיקה מהסוג השני, או אפילו לפעמים לחזור על בדיקה מאותו סוג, כדי לחפש את המוטציה. אז לשאלתך כן, בהחלט יכול להיות שנמצא משהו בבדיקה אחת ולא בבדיקה שנייה. כן. תודה. מזל שואלת, אשמח לדעת האם קיים פרוטוקול טיפולי אחד ל-small cell lung cancer שרץ בכל האונקולוגיות בארץ, או שזה מותאם אישית. הנושא של small cell lung cancer, סרטן ריאה מסוג תאים קטנים, נושא שלא נגענו בו
היום בהרצאות, מחלה שהיא כ-15% מסרטני הריאה בכלל, ואני אתן לדוקטור חנוביץ' לענות על השאלה. דוקטור חנוביץ', את על מיוט, לא שומעים אותך. סליחה. אז האמת, כן, קיים את הפרוטוקול סטנדרטי של כימותרפיה, של שילוב שתי התרופות, שזה פלטינום ובדרך כלל זה אטופוסייט. זה הפרוטוקול שקיים בסל הבריאות. יש תרופות ביולוגיות שהן לא בסל הבריאות, אבל כן לפעמים יש אפשרות להשיג אותה דרך ביטוח פרטי או דרך החמלה, וגם לציין שיש מרכזים בארץ שגם יש מחקר לסוג הגידול הזה, שמאוד מומלץ להשתתף. והמחקר הוא כולל גם הטיפול כימי סטנדרטי בתוספת של הטיפול חדשים, טיפולים ביולוגיים. כן, זאת מחלה שבינתיים אין בה הרבה התפתחויות, יש מחקרים קליניים אבל אין הרבה התפתחויות, וגם לצערי אין הרבה טיפולים שנמצאים בסל למחלה הזאת. אנחנו מדברים הרבה על רפואה מותאמת אישית, לצערי בסמול סל עדיין אין רפואה מותאמת אישית, אבל כן יש, כמו שדוקטור חנוביץ' אמרה, טיפולים שאפשר לעשות, כולל אימונותרפיה שלצערי לא בסל, וכולל טיפולים מחקריים. כן, רונית שואלת, דוקטור ריך ציין שבכל שלב קרינה, בכל שלב קרינה יכולה לסייע, מאידך הבנתי שחלק מהטיפולים המוצעים הם כימותרפיה ואימונותרפיה ללא קרינה, מתי מוותרים על קרינה? דוקטור ריף? כן, אז תודה לרונית על השאלה. אז בכל אחד משלבי המחלה יש מקום לטיפול קרינתי, אבל זה לא אומר שכל מטופל ושכל תסריט קליני מתאים לטיפול הקרינתי, אז זה תלוי בשלב המחלה המדויק, במיקום המחלה. לדוגמה, אם המחלה היא בשלב 3, גידול שהוא מתקדם, אם מחליטים בישיבת צוות שהגידול לא נתיח, אז בהחלט יש מקום לטיפול כימותרפי וקרינתי, אם חושבים שאי אפשר לנתח. לדוגמה, בשלב 4, בדרך כלל כשמטופל בשלב 4, כלומר עם גרורות, אז הטיפול יהיה כימותרפיה ואימונותרפיה, וגם אז בדרך כלל לא ישר נציע קרינה, אלא קודם כל ניתן את הטיפול למשך כמה חודשים, ואז נראה אם המטופל צריך קרינה פליאטיבית, כלומר להקלה על התסמינים. אז זה מאוד תלוי במטופל עצמו, בהיקף המחלה, באיברים המעורבים, במצב של המטופל, אבל אני חושב שתמיד כן, אני רואה שיש לנו קצת בעיות תקשורת, אני מקווה שהם יתחברו בחזרה. כן, הנה, אני רואה שדוקטור ריכט ודוקטור ריינור חזרו, אז המשיכו לענות על השאלה. כן, מה שאני סיימתי לענות, עקרונית, המלצתי להתייעץ עם האונקולוג המטפל, ולשאול אם הוא חושב שיש מקום לטיפול קרינתי, זה תלוי בשלל גורמים, היקף המחלה, הפיזור, המצב הכללי של המטופל, אם יש לו תסמינים, אם אין לו תסמינים, אז כדאי להתייעץ, ואם האונקולוג המטופל חושב שמתאים, הוא בהחלט יכול להפנות לרדיותרפיה. תודה. מצוין, תודה. שאלה נוספת של ורדה, האם אפשר לקבל מידע בהקשר לקשריות, מה זה קשריות ועל מה הן עשויות להצביע? דוקטור ריינון? היי, אז קשריות זה בעצם ממצא תיאור הדמייתי, בדרך כלל רואים בסיטי בתיאור של הריאות, לפעמים יכולים לתאר כל מיני קשריות שמופיעות בריאות, מושג כללי, כלומר הוא
הוא לא מעיד על איזושהי הבחנה ספציפית, ויכול, אותם נקודות שרואים יכולות להיות דברים שפירים, ויכולות להיות דברים גם שקשורים לממירות, ובעצם יש לנו כמה דברים שעוזרים לנו להבדיל, או לחשוד בהם, אם הם מעידים על איזושהי מחלה יותר משמעותית. אחד, זה הגודל שלהם, המיקום שלהם, המראה שלהם, יש התקשריות עם מראה יותר חשוד, יש כאלה עם מראה פחות חשוד, והדבר הכי חשוב זה בעצם הדינמיקה, איך הן משתנות לאורך זמן, כאשר דברים שפירים, או שמופיעים ונעלמים, או שפשוט לא משתנים לאורך תקופה ארוכה, ודברים שהם חשודים לממירות יכולים לגדול. ולכן קשרית זה איזשהו מושג לא ספציפי, שיכול לכלול בתוכו הרבה דברים, וצריך בעצם לדבר עם הרופא המטפל כדי להבין מה אותה קשרית אומרת בתשובת ה-CT. כן, תודה דוקטור ריינורן, זה באמת חלק מהמינוחים שלנו שהם פחות, פחות מובנים לפעמים, ותמיד עם כל בדיקת הדמיה כדאי להגיע לרופא המטפל, כי הדברים הם לא תמיד ברורים, תמיד צריך לשים אותם בקונטקסט הרחב יותר, וזה מביא לפעמים לקבל תשובה של בדיקת הדמיה ולא להבין מה היא אומרת. לכן באמת באמת חשוב להתייעץ עם הרופא המטפל, דוקטור גוגל יכול להיות מאוד מאוד מפחיד לפעמים. שלי שואלת, האם גרורה מוחית אחת קטנה, 7 מילימטר ללא בצקת שטופלה בקרינה בהצלחה, עדיין נחשבת גרורתית? PET-CT לא הציג גידול במקומות אחרים, חוץ מאשר בריאה הימנית וגרורה אחת במוח. אז זו שאלה חשובה מאוד, מה זה בעצם מחלה גרורתית? מחלה גרורתית זו מחלה שבעצם יצאה מהמקום המקורי שלה, ריאה, ובעצם לא מאפשרת לנו לטפל בה בצורה מקומית בלבד. במקרה הזה, למרות שאין הרבה מחלה, ובאמת הגרורה במוח היא באמת מאוד קטנה, ויש רק נגע בריאה ונגע אחד במוח, בגלל שהמחלה בעצם יצאה מהמקום שהיא נוצרה בו, מהריאה ועברה למוח, היא מוגדרת כמחלה גרורתית. אבל יש משמעות לזה שאין הרבה מחלה, ואפשר לפעמים לשקול אחרי שמקבלים טיפול מסוים שהוא מתאים למאפיינים של המחלה, אפשר לשקול טיפול מקומי שהוא או קרינה או לפעמים אפילו ניתוח, תלוי בסיטואציה, וכן להגיע למצב שאין מחלה פעילה. אבל הטיפול הסיסטמי, הכוונה או טיפול כימותרפי וטיפול אימונותרפי או טיפול מכוון מטרה, מה שמתאים למאפיינים, הוא טיפול שהוא מאוד חשוב בסיטואציה הזאת. אז כן, הטיפול העיקרי הוא טיפול מערכתי, סיסטמי, ואפשר להכניס גם טיפול שהוא טיפול מקומי, כמו קרינה או ניתוח. ורדה שואלת, האם משתמשים אצלכם בתורקוסקופיה? דוקטור רותם? כן, אז תורקוסקופיה זה בעצם פרוצדורה שבאמצעות מצלמות וכמה חורים בבית החזה בעצם נכנסים ויכולים לעשות כל מיני פעולות, כמו ניקוז נוזל, ביופסיה ולפעמים אפילו ניתוחים. עושים את זה בכירורגית לב חזה, זה לא אנחנו עושים, עושים את זה מנתחים, שמנתחים נושאים של כירורגית לב חזה, עם התמקצעות בריאות. במרכז שלנו עושים את זה, והרבה מרכזים גדולים אחרים נוספים גם עושים את זה, זה בעצם שיטה לניתוח כמו לפרוסקופיה בבטן, שיטה לניתוח זעיר פולשני, ובהחלט עושים את זה אצלנו, בבליץ. יופי, מזל שואלת מהם המרכזים, רמב"ם, אני מניחה שהשאלה היא למחקרי ה-small cell, אז כן, אז המרכזים, למיטב ידיעתי, בלינסון ורמב"ם, יכולים להיות גם מרכזים אחרים, עם מחקרים אחרים,
מאוד חשוב להתייעץ עם האונקולוג המטפל. אני יכולה להגיד במאמר מוסגר שהאונקולוגיה היא קהילה קטנה וגם נחמדה רוב הזמן, ואנחנו יכולים לשאול אונקולוגים במקומות אחרים מה זמין אצלם, ושואלים אותנו, המידע הזה הוא קיים, הוא זורם, הוא יהיה לאונקולוג המטפל שלכם, רק צריך לשאול ולראות. והרבה פעמים אם משהו לא זמין אצלנו, אנחנו נופלים הלאה, אם משהו לא זמין במקום אחר, זמין אצלנו, אז אומרים אלינו, זאת אומרת, יש תנועה. כן. שלי שואלת, אם ברונכוסקופיה וציטולוגיה לא מצאה תאים סרטניים, זה מעיד על זה שהגידול חלקו לא סרטני ויגיב טוב יותר לטיפול. הגידול הוא גוש בריאה מנית עליונה בגודל 6 סנטימטר עם מעורבות מדיאסטינלית וגרורה בודדת טמפורלית, מחכים לביופסיה נוספת. אז זה לא אומר שזה גידול יגיב יותר טוב, ולמעשה בשביל לטפל אנחנו חייבים ביופסיה עם הוכחה של ממאירות, אני מתאר לעצמי שבגלל זה אתם גם הולכים לעשות ביופסיה נוספת. אנחנו לא יכולים לתת טיפול אונקולוגי, בין אם זה ביולוגי או אימונותרפי או כימותרפי, ללא הוכחה של ממאירות. לא תמיד בביופסיה הראשונה מצליחים לעלות על הסרטן, לפעמים כי זה במקרה חלק מהגוס שכבר התאים מתו ואז הכל נמקי, לפעמים מסיבות טכניות אחרות, אבל לא, זה לא אומר שזה יגיב יותר טוב, זה אומר שצריך ביופסיה נוספת, וממה שאני מבין זה מה שהולכים לעשות. חייבים הוכחת רקמה למחלה אונקולוגית לסרטן לפני שמתחילים טיפול. בסדר גמור. עכשיו, אני רוצה רק להגיד שאתם מוזמנים לשאול שאלות, כולל את מירי צברי, שאלות לגבי זכויות, שאלות לגבי ההתמודדות עם האספקטים השונים של המחלה, ונמצאת איתנו פה גם הגברת אור קורנבלי, שהיא אור את נושא שלום. אור היא אחות מתאמת של גידולי ריאה, שאותם בעצם תפגשו את האחות המתאמת גם מבחינת ההדרכה לפרוטוקולים השונים של הטיפולים, גם בניהול של תופעות הלוואי של הטיפולים השונים, ואתם מוזמנים לשאול את השאלות. אז אני מחכה לשאלות שלכם כאן. בינתיים חן שואלת, כמה סוגי פרוטוקולים קיימים לטיפול משולב, כימותרפי ואימונותרפי, ואיכן ניתן ללמוד על הפרוטוקולים השונים. המקרה הספציפי שמעניין אותי הוא מצב בו הגידול חוזר לאחר שני טיפולי אימונותרפיה. דוקטור איינור? לגבי השאלה שלך, אז יש כמה סוגים של פרוטוקולים, אבל כשאנחנו מדברים ספציפית על מקרה שתיארת, שזה מצב אחרי התקדמות על אימונותרפיה, אז למעשה אין לי טיפול סטנדרטי שכולל אימונותרפיה, אז צריך להתייעץ עם הרופא המטפל לגבי איזשהו טיפול כימי או איזשהו טיפול מחקרי. זה בנוגע ספציפית למצב אחרי אימונותרפיה. להבין יותר את הפרטים, אבל אין איזשהו פרוטוקול סטנדרטי בסיטואציה הזאת שכולל אימונותרפיה. בנוגע לכמה פרוטוקולים קיימים, אז בגדול זה תלוי גם במאפייני הגידול והמטופל, כאשר אנחנו עושים שילוב גם של כימותרפיה וגם של אימונותרפיה או אימונותרפיה בלבד, יש אפשרות, יש כמה סוגים של כימותרפיות, גם פעם בשלושה שבועות, גם פעם בשבוע, יש כמה סוגים של אימונותרפיות, או תרופה בודדת, למשל קיטרודה, או שילוב של שתי אימונותרפיות, כלומר יש כל מיני קומבינציות שאפשר לעשות, וצריך להתאים את הפרוטוקול למטופל הספציפי, אז אני חושב שהמקום הכי טוב זה פשוט להתייעץ עם האונקולוג המטפל שהציג את האפשרויות הטיפול,
זאת האופציה הטובה ביותר. יש הרבה סוגים של קומבינציות שניתן לעשות. כן, דוקטור ריינון, אני רוצה שתמשיך גם השאלה של רונית. דוקטור ריינון, בהמשך להסברך, באיזו פאזה מצוי המחקר שאתם מציעים לחולי סרטן מסוג תאים לא קטנים? אוקיי, אז יש אצלנו תאים לא קטנים. אני אומר אם על non-small cells, יש לנו הרבה מחקרים בשלבים שונים. כלומר, יש לנו גם וגם בשלבים שונים במהלך המחלה. אז יש לנו גם מחקרי פאזה ראשונה, וגם מחקרי פאזה שלישית, כדי להבין איזה, לגבי מחקר ספציפי צריך להגיע, ואנחנו צריכים לראות איזה מחקר מתאים למחלה הספציפית ולשלב המחלה הספציפי. ויש לנו גם מחקרים שווים מוקדמים יותר של טיפולים חדשים, וגם מחקרים פאזה שלישית שבעצם משווים טיפול סטנדרטי מול טיפול שכבר הראה איזושהי יעילות ממחקרים מוקדמים. לגבי תאים לא קטנים, תאים קטנים, אז יש לנו גם מחקרי פאזה ראשונה של טיפולים שנראה מאוד מבטיחים, וגם מחקרי פאזה שלישית בקו השני. כלומר, יש לנו פה מגוון אפשרויות של טיפולים מחקריים חדשים. מצוין. בעצם הכי חשוב זה לשאול את האונקולוג המטפל אם יש מחקר שמתאים למצב שלך, והוא ידע או תדע לספר או לשאול אם נמצא משהו בארץ. ורדה כותבת, תודה רבה לדוקטור ריכט, אני חושבת שהתכוונה לדוקטור ריינון על התשובה, אני מניחה שניתן לשלול קשריות במסגרת המונח כבדהו וחשדהו. נכון, נכון, ולפעמים אנחנו עוקבים, המעקב הוא חלק מאוד חשוב מהטיפול, לפעמים יש ממצא שאנחנו לא יודעים מה טיבו, ורק הזמן יגיד לנו, אז חשוב כשאנחנו מפנים לבדיקות נוספות, לעשות את הבדיקות הנוספות האלה, לפעמים הזמן נותן תשובה. מזל שואלת, אם קשרית אינה משנה את גבולותיה ומידותיה למרות טיפול תרופתי, האם זה יכול לומר שאינה קשורה לפיזור גרורתי? דוקטור חנוביץ', תרצי לענות על השאלה, אם בעצם קשרית מסוימת לא משנה את הגודל שלה? טוב, הקשיות, המשמעות של הקשיות זה באמת הנושא מורכב, כי אפילו שזה קשרית היא לא השתנה בזמן, זה לא אומר שזה לא קשרית גרורתית, או זה כן קשרית שפירה. לפעמים הביולוגיה של הקשיות שהן כן סרטניות, הביולוגית, ולפעמים זה לא ישנה במהלך המעקבים שלנו. אם זה קשרית יציבה ולא השתנה את הצורה וגודל, בדרך כלל אנחנו כן ממשיכים את המעקב. קצת אני לא הבנתי את השאלה, האם ידוע על מחלה גרורתית ויש קשרית שהיא לא כל כך השתנה את הצורה שלו תחת הטיפולים, זה יכול להיות שזה כן קשרית שלא קשורה למחלה, ויכול להיות שזה כן קשרית שקשורה, פשוט אולי היא פחות מגיבה לטיפול, אבל היא איזה קשרית שסטטית. אז אני מקווה שאני כן עניתי על השאלה. כן, תודה רבה דוקטור חנוביץ'. יש לנו שאלה של אלמוג, מה זה נודולות והאם הן תמיד ממאירות, איך מאבחנים קשריות קטנות מתחת לרזולוציה. אז זה קשור לשתי השאלות הקודמות שנענו על ידי דוקטור חנוביץ' ודוקטור ריינור. נודולות, נודולים, קשריות, הכל אותו דבר, זה נקודה קטנה בריאה שאנחנו לא יודעים חלק מהזמן מה טיבה. גושים שהם יותר גדולים, הם יכולים, יש להם מאפיינים שמראים אם הם ממירים או לא ממירים, ברגע שנקודה היא קטנה, כמו שאמרנו, אז אנחנו לא יכולים לדעת מה היא, רק זמן יגיד, ואנחנו בחלק מהמקרים עושים מעקב, כי ברגע
יש קשרית קטנה, אנחנו לא יכולים בגלל הקוטן לדגום אותה, אז כן, אז זמן יגיד. מירון שואל, האם טיפול משולב כימותרפי ותגריסו עדיף על טיפול בתגריסו רק לאחר סיום הטיפול הכימותרפי? דוקטור אופר? אז אני אמרתי זה בשני חלקים, יש לנו בתור התחלה מחלה נתיחה שאני מניח שאולי שאלת על זה, ויש מחלה דורתית. במחלה נתיחה מה שעשו זה שנתנו תגריסו למטופלים אחרי הטיפול הכימותרפי, למי שקיבל כימיה, והיה שם גם את האופציה לא לקבל כימיה. שני הדברים זה אחרי הניתוח. אנחנו ביומיום למטופלים שאנחנו מרגישים שהמחלה שלהם היא קצת יותר גדולה או קצת יותר עם מאפיינים גרועים, בדרך כלל נותנים גם טיפול כימותרפי אחרי הניתוח ומתחילים את הגריסו אחר כך. מטופלים עם מחלה יותר קטנה או מאפיינים טובים, אנחנו לפעמים מרגישים בנוח לוותר על הכימותרפיה ורק לתת את הגריסו. זה במחלה נתיחה. במחלה גרורתית, הסטנדרט היום הוא עדיין, שוב, הכל זה רק למתאימים, מטופלים עם EGFR, להתחיל עם תגריסו לבד. בשנה האחרונה יצאו כל מיני מחקרים שבדקו שילובים של תגריסו בכימיה. יש כבר סימנים ראשונים ליעילות, אבל אנחנו עדיין מחכים לתוצאות ארוכות טווח כדי להחליט מה אנחנו עושים. כן, אני אציין שבמקרים מסוימים שאנחנו רוצים להשיג תגובה מאוד מהירה, או שאנחנו מרגישים שעומס המחלה גדול, או מכל מיני שיקולים שונים, לפעמים נותנים את שני הטיפולים ביחד, אבל עדיין, בגרורתי, הרוב המוחלט של המטופלים, אנחנו ניתן תגריסו ונגיע לכימיה רק אם התגריסו יפסיק לעבוד בשלבים יותר מאוחרים של המחלה. יופי, אז בהחלט יש הרבה התפתחויות בתחום הזה של EGFR, תגריסו טיפול שניתן כשיש מוטציה ב-EGFR, ואני רוצה בהזדמנות הזאת, אני רואה שאין שאלה כזאת, אז אני רוצה לשאול את אור, האחות המתאמת שלנו, איך את מדריכה מטופלים לקראת טיפול בתגריסו, וחלק גדול מהטיפולים האלה שניתנים בכדורים למטופלים שיש להם את המוטציה הרלוונטית. שלום לכולם, אני אור. אז אני רוצה להקדים ולומר שכל ההדרכה לגבי ניהול תופעות לוואי אוריות, אנחנו עושים את זה בשיתוף עם רופאי אור. יש לנו רופאי אור שמייעצים לנו ולמטופלים שלנו. חשוב מאוד לציין שניתן מאוד להקל על התסמינים. לכן חשוב לפנות אלינו ולא להסס. אז ככה, מבחינת הטיפול ממוקד מטרה, תופעת לוואי אורית עיקרית זה יובש באור. התרופות מייבשות מאוד את האור, לכן יש לדאוג לתוספת של החוט ושומניות לאור. ובעיקר להפחית את הגורמים ליובש. כגון, מה שגורם ליובש זה שימוש ממושך במים, מקלחות ארוכות וחמות, קרמים או פסמים שמכילים אלכוהול ומבשמים למיניהם, אלה הם דברים שמייבשים את האור ולכן צריך להפחית את השימוש בהם. מקלחות צריכות להיות קצרות ופושרות, חפיפת שיער, זה צריך להיות בין פעם לפעמיים בשבוע, עם שמפו עדין, כמו שמפו לתינוקות, להפחית חשיפה לשמש, כיוון שזה מגביר פריחה. כמובן לא להימנע, כשיוצאים לשמש צריך להקפיד למרוח מקדם הגנה, לחבוש כובע, שרבולים ארוכים, עד כמה שניתן, למרוח את האור בקרם גוף, על כל האור, קרם שהוא ניטרלי, שלא מכיל מבשמים ואלרגנים. בחלק מהמקרים אנחנו נראה גם פריחה באור דמיית אקנה, זה יכול להיות בפנים, בחזה, בבטן, בגב,
ולפעמים זה נוטה לטייל על הגוף באזורים שונים, וחשוב לא לנסות לייבש את הפצעים. הפצעים האלה נוצרים כתוצאה מהיובש, אז צריך להמשיך ולשמן את האור כמה שיותר ולשמור על האור לך. במידה ונראה שהפצעים הם מודלקים, אז אנחנו שוב בייעוץ עם הרופאים שלנו, רופאי אור, או ניתן משחות שמכילות אנטיביוטיקה וסטרואידים. אנחנו יכולים לראות תופעת לוואי שהיא פרוניכיה, שזה עוד דלקת מסביב למיטת הציפורן. הצמיחה הופכת להיות איטית של הציפורניים, אנחנו נראה עודם מסביב לציפורן, הציפורניים נחלשות, אז גם פה אנחנו נדריך לגבי טיפול בציפורניים, לקצוץ את הציפורניים קצר, להקפיד על מריחה של קרם ידיים, להפחית שטיפות ידיים, אם צריך לרחוץ כלים, לבשל, אנחנו ממליצים לשים כפפות, לעתים מתפתחות ציפורניים חודרניות, ואז נדריך על טיפול כגון השריה של הציפורניים במים, מים עם חומר על בסיס יוד לחיטוי, ולאחריו מריחה של קרמים ומשחות עם אנטיביוטיקה וסטרואידים. כמובן שזה כל מקרה לגופו, אנחנו בוחנים את זה, אנחנו מבקשים מהמטופלים להגיע אלינו או לשלוח לנו תמונות, ואז בהתאם אנחנו מטפלים. לגבי חפיפה של השיער, צריך לחפוף את השיער, להפחית חפיפה בין פעם לפעמיים בשבוע, עם שמפו שהוא גם כן ניטרלי, שמפו לתינוקות, וזהו בגדול, אם יש עוד שאלות. יופי, תודה רבה, תודה רבה. אז מוזמנים לשאול עוד שאלות בנושא. מזל שואלת, איך יודעים מה הקריטריונים למחקר, האם מפורסם איפשהו? אז כן, אז קריטריונים למחקר הם מאוד מאוד ספציפיים לכל מחקר שהוא. זאת אומרת, יש לנו מחקרים למחלה מוקדמת, למחלה מתקדמת, למחלות עם מאפיינים גנטיים ומולקולריים מאוד שונים. והמחקרים היום הפכו להיות מאוד מאוד ספציפיים. הקריטריונים למחקר, אז קודם כל הם נמצאים באתר שבו נעשה, בבית החולים שבו נמצא המחקר, ואם רוצים לקרוא עליהם, אז ככה, מבחינת מקורות החומר, אז הקריטריונים של מחקרים ספציפיים נמצאים גם באתר של משרד הבריאות, כי הם מאושרים על ידי משרד הבריאות, והפרוטוקול שלהם נמצא באתר של משרד הבריאות. גם המקור הכי טוב הוא אתר באנגלית שנקרא clinicaltrials.gov. אפשר לכתוב clinical trials וזה אחד האתרים שקופצים, clinicaltrials.gov, זה אתר אמריקאי של ה-National Cancer Institute, שהוא מרכז את כל המחקרים הקליניים שנעשים בעולם, כולל הפרוטוקולים שלהם וכולל כל האתרים שבהם המחקר הזה פתוח ודרכים ליצירת קשר. אנחנו מנסים להקים גם אתר של מחקרים קליניים בעצם של האיגוד האונקולוגי, של חוג הריאה באיגוד האונקולוגי, ויש, היו גם ניסיונות, הבעיה העיקרית באתרים האלה היא העדכון שלהם, כי מחקרים כל הזמן נפתחים ונסגרים, ואתר חשוב שהוא יהיה מעודכן, אז כרגע משרד הבריאות וclinicaltrials.gov. ורדה שואלת, איך נעשית ביופסיה נוזלית? אני אתן לדוקטור חנוביץ', איך נעשית ביופסיה נוזלית? הביופסיה נוזלית בעצם זה בדיקה דם, די פשוט, למטופל, והמטרה לתפוס את החלקי DNA של הגידול, וזה כמו חלק מהרקמה, מהביופסיה, ועל סמך זה המעבדה מבצע את הריצוף גנטי. בדרך כלל הבדיקות האלה עושים דרך החברות, וששולחים את הדגימה לחול, זה לא נעשה בארץ.
והתוצאות אנחנו מקבלות בדרך כלל בתוך שבוע 10 ימים. מצוין. אשי שואל או שואלת, האם פיזור לפטומנינגיאלי ניתן לריפוי? מה הטיפולים האפשריים? אוקיי, אז פיזור לפטומנינגיאלי זה בעצם פיזור של המחלה לקרובים של המוח. וזה בעצם אומר שאנחנו מדברים על מחלה גרורתית. ומחלה גרורתית, בהגדרה אנחנו לא מדברים על ריפוי, אנחנו מדברים על לחיות עם המחלה, שזה יכול להיות גם לפעמים הרבה זמן, אבל אנחנו לא מדברים על ריפוי. עכשיו, הטיפולים האפשריים, אז במטופלים שאנחנו מוצאים איזושהי מוטציה, יש לנו לא מעט טיפולים ביולוגיים עם חדירות מוחית טובה, ולפעמים זה יכול להספיק. זאת אומרת, לתת את הטיפול המותאם אישית, וזה עוזר גם בפיזור לפטומנינגיאלי. אבל לצערי, ברוב המטופלים אין לנו טיפול מותאם אישית, ובמקרים כאלה אנחנו הרבה פעמים נאלצים, עושים טיפול קרינתי. אנחנו בעצם מקרינים, לא יודע, דוקטור ריך תוכל להסביר אחר כך, אבל מקרינים בעצם חלק גדול מהמוח, ומנסים ככה להשתלט על הפיזור בקרומי המוח שנמצא בעצם בכל הראש, זה לא איזה נקודה, זה לא גרורה ספציפית במוח. אז אלו בגדול הטיפולים שיש לנו. דוקטור ריך, אולי תגיד מילה על הטיפול הקרינתי במקרה הזה? כן, אז תודה על השאלה, ובאמת אני מסכים ומחזק את מה שדוקטור רפן אמר. שומעים אותי? אוקיי. כשמדובר במחלה לפטומנינגיאלית, אז באמת לא מדברים על ריפוי. אחד מהכלים שיש לנו בארגז הכלים שלנו זה טיפול קרינתי, טיפול שהוא לכל המוח, בניגוד למה שדיברתי עליו בהרצאה שלי שאפשר לתת טיפולים ממוקדים, שהמחלה היא לפטומנינגיאלית, היא מערבת את קרומי המוח באופן דיפוזי, מפושט הכוונה, ואז אנחנו מקרינים את כל המוח, בדרך כלל סדרה של בין 5 ל-10 טיפולים. בדרך כלל זה בהחלט עוזר להשתלט על המחלה, לפחות באופן זמני, ואפשר באמת לחיות עם המחלה הזו הרבה זמן, אבל שוב עם ההסתייגות שקשה לדבר על ריפוי, או שאי אפשר לדבר על ריפוי בכזה מצב. תודה. תודה. שלי כותבת לנו, תודה רבה על התשובות עם סבלנות ורגישות, מדהימים, תודה רבה, אנחנו מודים לך. וורדה מודה לדוקטור ריינורן על התשובה. גם לינדה כותבת, תודה על יום העיון המעניין והמלמד, תודה על הרופאים, תודה על ההשקעה, בשמחה. ורדה שואלת, האם בלינסון עורך את המחקרים בשיתוף פעולה עם בתי חולים מומחים בתחום בעולם, ואם כן, אלו בתי חולים והיכן? אז אני אענה, חלק גדול, רוב המחקרים שלנו למעשה, לפחות המחקרים התרופתיים, נעשים עם הרבה מרכזים בעולם. יש מרכז של המחקר, בדרך כלל חברה מסוימת או גוף מסוים שרוצה לבדוק את התרופה, והוא פותח את את המחקר הזה במרכזים נבחרים בעולם. לרוב מחקרים שאנחנו חברים בהם, משתתפים בהם, פתוחים גם במרכזים אחרים בארץ ובעולם, בדרך כלל בצפון אמריקה ובקנדה ובאירופה. אלה רוב המרכזים האונקולוגיים הגדולים. זה כל פעם משתנה בהתאם למרכז, בהתאם למחקר עצמו ובהתאם למרכזים שנפתח שם המחקר. אז אני לא אוכל להגיד מרכזים ספציפיים, אבל הרוב המחקרים הגדולים הם פתוחים בכל המרכזים הגדולים בעולם. ורדה מודה לדוקטור חנוביץ' על תשובתה המעניינת, בהחלט. ואני רואה שהגענו לסוף השאלות, אז זה הזמן להודות לכם שהצטרפתם אלינו היום ליום העיון הזה. אנחנו צוות יחידת הריאות בדוידוף, מרכז הסרטן דוידוף, אנחנו עובדים יחד, זה הזמן להודות להם
לדוקטור עופר רותם, לדוקטור קטרינה חנוביץ', לדוקטור דניאל ריינורן, לדוקטור עודד איכט, למירי צברי, העובדת הסוציאלית המסורה שלנו, ולאור קורנבליט, האחות המתאמת שלנו, המסורה, ולאגודה למלחמה בסרטן, ולגברת אורית שפירה, שארגנו עבורנו ועבורכם את יום העיון הזה ונתנו לנו את הפלטפורמה, לנורה שעזרה לנו עם התמיכה הטכנית. אנחנו כאן, הקלטה תהיה זמינה בהמשך, מוזמנים לפי הצורך לשלוח אלינו שאלות, ואני מאחלת לכם הרבה בריאות ושמרו על עצמכם בתקופה המאתגרת הזאת. ושיהיו לנו כולנו בשורות טובות. תודה רבה. תודה.